אוקיי, שומעים אותי? לא. לא. אהבת אותו? כן, זה לא במקום המתאים. עכשיו אתם שומעים אותי. כן. נכון? יופי. אז שלום לכולם. שלום למי שהגיע עכשיו, ברוכים השבים למי שהיה גם בבוקר. ועכשיו לפנינו סיור ששמו תולדות ראשון. תולדות ראשון, אני מדברת על בערך 30-40 השנים הראשונות, וכמה סמלי, במקרה או לא במקרה, שנפגשנו כאן ביקב, שהיקב בעצם היה החמצן של המושבה ראשון לציון, היה ההתחלה של המושבה ראשון לציון, מה שבעצם גרם להצלחה הכלכלית וכו'. אנחנו נעשה כאן איזשהו ממש סיבובון קטן, כי בעצם אסור לנו לטייל פה, אבל אנחנו נעשה איזה סיבובון קטן, שהמטרה שלי להראות לכם כזה דבר. בהתחלה, כשהתחילו להקים את היקב ב-1887, בנו מבנה אחד ארוך. אחר כך הוסיפו עוד מבנה. בהמשך הוסיפו עוד מבנים, ובהמשך הוסיפו גם את המרתפים שבהם שמרו את היין, ליקר וכל דבר שהם ייצרו כאן. ביקב הזה היה צריך כל מיני מפעלים נלווים, ובזכות היקב אז היה כאן מסגריה, היה פה מפעל לספירט, היה פה כל מיני דברים שסובבים, ובהמשך בשלב יותר מאוחר היה כאן אפילו מפעל לביר הנשר. מפעל לביר הנשר היה כאן לראשונה. רציתי להראות לכם את השלט הזה, 1882, אין אמת בפרסום. מה שקורה, 1896, יקב צעיר, הוא בסך הכל בן 6 שנים בערך, מאז שהוא התחיל למכור, הם רוצים להשתתף באיזה תחרות או משהו, מה הם יגידו, אנחנו יקב בן 6 שנים? אז הם לקחו על עצמם את המספר של ייסוד ראשון לציון 1882, והשלט 1882 נוסד, קרמל מזרחי. בסדר? אז זה לגבי השלט. ולמה הוא מכוסה? אז פגשתי פה את היזם לפני שבועיים, אחד היזמים. מה שקרה זה כזה דבר. היקף פעל, נתן פרנסה להרבה תושבי ראשון לציון, ולאט לאט התחיל לרדת, התחילו להעביר את המפעלים לכל מיני מקומות צפונה, בעיקר לאלון התבור. עד שבשנת 2013 הדבר היחיד שעשו פה זה לבקבק, בקבוקים. ובסוף 2013 הפסיק לפעול. ב-2014 נמכר כל המתחם הזה, אנחנו מדברים פה על 37 דונם, כל השטחים, והסתבר, כשהם הגישו תוכניות, הסתבר שהכוונה שלהם לגלח את הכל ולבנות פה מגדלים של 44 קומות. וכמה התנגדות. כמה התנגדות, אמרו לא יהיה כזה דבר, במשך שנים התנגדויות, עד שבדצמבר 2020 הובאה תוכנית שאושרה. התוכנית אומרת כזה דבר, ייבנו פה שלושה מגדלים בין 25 ל-30 קומות, כל המבנים הישנים יעברו שימור, אבל ממש שימור, הם ישמשו שטחים למסחר וקצת לשירותים, אבל הם ממש ישומרו בצורה קפדנית, אוקיי? יהיה כאן מרכז מסחרי, כמו שאמרתי, יהיו פה השלושה מגדלים של בין 25 ל-30 קומות, והתנאי שהם חייבים עד שנתיים מדצמבר 2020, הם חייבים לעשות פה הצלה למבנים האלה. זאת אומרת, פשוט לעבוד ולשמר את המבנים האלה. בינתיים אני לא רואה שזה כל כך מתקדם, אבל יכול להיות שזה בכיוון. אני רוצה קצת שאנחנו נציץ פה בזהירות רבה. השלט מוסתר, לא הבנתי, עדיין אין תשובה לזה. אז השלט מוסתר, כן, התחלתי להגיד, השלט מוסתר, מספר לי היזם, שעיריית ראשון רצו ממנו מס שלטים, אז הוא אמר, אבל אין לי פה עסק. אז הם אמרו, זה לא משנה, זה שלט, צריך מס שלטים. אז הוא כיסה.
המבנים הראשונים יותר, המוקדמים יותר, ובשלב שני, מה שאמרתי לכם, עשו כאן את מרתפי היין, הליקרים, הברנדי וכו' וכו'. בואו תראו כמה יפה. כבר לא. כבר לא. כבר שנים שלו. רגע, מה שהיה מספרה, סיפורים, לא היה כאן כלום השנה? עכשיו, לגבי היקב עצמו. יקב צרפתי, חזון ציוני, התערבבו ביחד. הברון רוטשילד השקיע פה 6 מיליון פרנק. אחר כך אנחנו נדבר על סכומים ואתם תבינו איזה סכום עתק זה, 6 מיליון פרנק שהוא השקיע פה. אוקיי? אז הוא השקיע פה 6 מיליון פרנק. היה פה הגנרטור הראשון בארץ. היה פה הטלפון הראשון בארץ כדי שמפה מהיקב יוכלו לתקשר עם פקידי המושבה, עם פקידי הברון שישבו במושבה בכל מיני בתי פקידות. אז באמת, באמת... שנתיים אף אחד טלפון לא צלצל כי לא היה עוד טלפון אחר בארץ. כן, אז אוקיי, אנחנו נצא מהיקב ונתחיל את הסיור. לא נתעלם מהפסיפסים. פסיפסים האלה בעצם מחיי המושבה. אז יש לנו תזמורת, נדבר אחר כך. יש לנו את היקב, יש לנו בהמשך את הגננת, או את הגננת אסתר שפירה, ויש לנו שם מגדל המים עם הפרות, כמו שזה היה בהתחלה. אז אתם תסתכלו תוך כדי הליכה. אבל כאן עמדתי כדי שתסתכלו על המבנה הזה, מבנה שעבר שימור לפני כמה שנים. אז בואו נגיד כזה דבר, כאן יש יקב וליקב יש עובדים בכירים, והעובדים הבכירים צריכים לגור איפשהו, אז בונים להם כאן בית, בסדר? בהמשך, בהמשך, את הבית הזה אגב תכנן ברוך פפירמייסטר, שהוא גם תכנן את בית הכנסת שאנחנו נראה יותר מאוחר, והוא גם תכנן את בניין השריה ביפו, מי שמכיר. בסדר? מול השעון. אז כן, כן, הוא היה אדריכל תותח. אז הוא מתכנן אותו, ברוך פפירמייסטר, וגרים פה בהתחלה כל מיני אנשים אח"מים בעצם, שהם עובדים של הברון, נושאי משרות וכאלה. בהמשך עושים פה למטה, ויש פה ישיבות של הוועד, וכאן הייתה השביתה הראשונה, הכריזו על השביתה הראשונה. בהמשך ב-1908 אומרים, אוקיי, יש רווקים ורווקות במושבה, בוא נעשה בית תפשיל. ועושים פה בית התפשיל, ולבניין הזה קוראים בית התפשיל מאז ועד היום, אפילו שהוא היה מוזנח במשך הרבה שנים. אוקיי? בשלב מסוים הוא היה סניף של קרמל. אתם יכולים לראות שם את ההדפסה הזאת. אתם רואים שם כתוב קרמל? אתם רואים? כן. אז בשלב מסוים הוא היה סניף של קרמל, אחר כך היה חנות משקאות, ואחר כך הוא עמד במשך שנים נטוש מוזנח, עד שעשו לו את השימור. לצערי, מה שעשו כאן זה קפה לנדבר ולא איזה ספרייה או משהו כזה מדהים, אבל אני לא מנהלת פה את העניינים. בואו, אנחנו עכשיו נחצה את הכביש בזהירות רבה. מה שאני אומרת, גם אם לא נעבור כולם יחד, תסתכלו, אתם רואים את העמוד הזה? זה יד תושבי ראשון לציון, מעריכים את הברון ואשתו שבנו את המושבה. יש פה תעתו באב. כן.
קצת נסחפו שהוקמה על ידי הברון רוטשילד, כי בטו באב תרמב 1882 הברון לא ממש ידע על המושבה, אבל בסדר, שיהיה בריא. אז זה בסדר, בוא. אבל משום מה היה חשוב לי להביא אתכם לפה. שלישי לשישי 48, כבר יש מדינת ישראל, כבר יש מלחמה, שני מטוסים מצריים בגובה נמוך, מפציצים פה, צצות, תת-מקליים, נהרגים סך הכל 25 איש. יש פה ילדה יוכבת בת 13, יש פה ילדים בני 15, 16, אמנון ציגלרויט. יש ארבעה חיילים שעל ג'יפ נסעו פה ברחוב, בסך הכל הם היו תוך כדי נסיעה, והפצצה קלה להם בג'יפ וארבעתם נהרגו. יש את מאיה, מאיה זאת הרופאה, שבאה לטפל בפצועים ונהרגה בעצמה. 25 אנשים, מכה קשה לראשון, שהיו לה אז 10,000 תושבים בערך. אוקיי, אנחנו נתיישב איכשהו, תנסו, בואו תשבו כאן בצל איכשהו. הראשונה של ראשון. הסיור עוסק, עכשיו שומעים אותי? אוקיי. הסיור עוסק, כמו שאמרתי קודם, בתקופה הראשונה של ראשון ובראשוניות של ראשון. מה הכוונה ראשוניות? אז ראשון הייתה המושבה הראשונה בעלייה הראשונה. בראשון היה את היקב המסחרי הראשון. דגל כחול לבן, דגל עם פסים כחולים שבאמצע מגן דוד. התקווה, תזמורת, קרן קיימת, בית העם הראשון בארץ. זכות לנשים לבחור ולהיבחר, 1919, בעקבות בלגן שעשו פה נשים בראשון לציון. אגודת פועלים ראשונה, שביתה ראשונה, מחרשת הברזל הראשונה, בית ספר עברי הראשון בארץ, וגן ילדים עברי הראשון בארץ. חלק מהדברים אנחנו נראה תוך כדי הטיול במושבה, וחלק מהדברים אתם תראו ותשמעו כשאנחנו נהיה במוזיאון בשעה 6. 5:30 אנחנו נהיה בבית הכנסת, נראה את בית הכנסת, והגברים, מי שירצה, יתפלל את תפילת המנחה. אבל בואו נתחיל מההתחלה ואיך הכל מתחיל. אז הכל מתחיל ב-1881, כשהצאר הרוסי נרצח. הצאר הרוסי נרצח, ומי אשם בזה? את מי מאשימים? את היהודים, כמובן. אז מה עושים? פרעות, סופות בנגב. יש הרבה יהודים ברוסיה באותה תקופה, והם מזדעזעים ממה שקורה, מהפוגרומים. 2.5 מיליון יהודים עוזבים, רובם לארצות הברית. רק 1% לארץ ישראל. זאת אומרת, 25,000 יהודים בסך הכל לארץ ישראל. כל מיני התארגנויות בכל מיני קהילות. יש בחור צעיר, מנהל חשבונות בן 26, בשם זלמן דוד לבונטין. מהרגע אני קורא לו זדל וזהו. אז זדל, שולחים אותו עם כסף למצוא אדמות בארץ ישראל, כי אנחנו רוצים לשבת בארץ ישראל ואנחנו רוצים לעשות חקלאות. הוא מגיע לארץ, פוגש פה את יוסף פיינברג ועוד אנשים, יחד הם מקימים את ועד חלוצי יסוד המעלה, והם מתחילים לחפש אדמות. אז קודם הם מגיעים לוואדי חנין. אתם יודעים איפה זה וואדי חנין? שמעתם על ראובן לרר? יופי. אז הם מגיעים לעיקר הגרמני הזה, שאחר כך הצליח לעשות החלפות עם ראובן לרר, לא מוצא חן בעיניהם. ממשיכים לאיסדוד, אשדוד. לא מוצא חן. ממשיכים הלאה, מגיעים לעזה. הפכה של עזה מציע להם שטחים ליד. לא טוב. דיר אל בלח.
יש שם בדואים, מסוכן, חוזרים למרכז. תופס אותם יוסף נבון, מי שהיה בבוקר בסיור, יוסף נבון זה שעשר שנים אחר כך בעצם מצליח לקבל אישור להקים, לבנות את הרכבת בין יפו לירושלים. יוסף נבון הוא סוחר יהודי מאוד עשיר, יש לו מהלכים אצל השלטונות הטורקים. ואז יוסף נבון אומר להם, תקשיבו, יש אדמה 12 קילומטר מדרום ליפו, אחלה אדמה, מקום טוב. לכו תראו, האדמה שייכת למשפחת דג'אני העשירה. הם באים, הם עומדים בראש הגבעה, רואים את הים מרחוק, גם הם שומעים שיש פה איזה מעיין. למעיין קוראים עיון קרה. עיון קרה מצלצל, מצלצל קצת מוכר. פותחים ספר תנ"ך, ספר שופטים, ושם מסופר על שמשון הגיבור שקשר את הזנבות של האריות, שם לפידים ושלח בשדות, בשדות הקמה של הפלישתים. זוכרים את הסיפור הזה? ואחרי כל זה, הוא בורח, ומספרים, ויצמע מאוד, ויקרא אל אדוני ויאמר, אתה נתת ביד עבדך את התשועה הגדולה הזאת, ואתה אמות בצמא, ונפלתי ביד הערלים. ויפקע אלוהים את המכתש אשר בלחי, ויצאו ממנו מים, וישת ותשב רוחו, ויהי על כן קרא שמה, אין הקורא אשר בלחי. אז הם אומרים, סבבה, אין הקורא שבתנ"ך, זה עיון קרא, מקום טוב באמצע מה שנקרא. קונים את האדמה, מה הם קונים? 3,340 דונם במחיר של 15 פרנק לדונם. מחשבון למישהו? כמעט 50,000 פרנק. חצי מהכסף נותן המליין שבחבורה, תכף אני אסביר מי זה החבורה. אז חצי מהכסף נותן המליין שבחבורה, קוראים לו צבי הכהן לבונטין, והוא הדוד של זדל. והחצי השני, 9 משפחות אחרות, שהן גם משפחות עמידות, אוקיי? הם לוקחים ומצרפים אליהם עוד 7 משפחות עניות, הם ייתנו להם אדמות מהכסף שקנה צבי הכהן לבונטין, והם יחזירו את זה בתשלומים במשך הזמן, את הכסף על האדמות האלה. וככה בט"ו באב תרמ"ב, 31 לשביעי 1882, מגיעות שתי עגלות עמוסות באנשים שנקראים המייסדים של המושבה, אוקיי? אין מים, נגמר הכסף, סולחים את פיינברג לברון, יש כסף, אבל יחד עם הכסף יש גם גננים של הברון ויש גם פקידים של הברון, והפקידים של הברון מעכשיו מנהלים את העניינים. ומשה סמילנסקי הסופר כותב, רוח האיכרים דוקעה וענייני המשק הוזנחו. אז שולחים פקיד אחד שקוראים לו יהושע אוסובייצקי. בהתחלה הם מקבלים אותו, מה זה בשמחה רבה, הוא אחד משלנו, אחרי שנה מסתבר, יש חנפנים, יש אנשים שהוא אוהב יותר, הוא עושה פרוטקציות, אלה נקראים אגודת הרעים, אוקיי? ואז מתחילות מלחמות, מי שנלחם בהם זה אגודת רודפי שלום. וככה נלחמת פה המלחמה, וכל הזמן הברון רוטשילד בצרפת מקבל ריקושטים, מכתב מזה ומכתב מההוא וכו' וכו'. בסופו של דבר מעיפים מהמושבה את פיינברג וחנקין עוזב בכעס, ומביאים פקיד נוסף שקוראים לו אלפונס בלוך. בלוך הזה לא נותן להם לא להתאגד, לא לדבר, שום דבר, כלום. ועל כן הם מחליטים שהם צריכים לאסוף כסף ולהשיג חזרה את האדמות שלהם, כי לציין, הוא שילם עבורם גם את התשלומים של הקרקעות, והוא נהיה בעל הקרקעות בעצם, הברון רוטשילד. אז הם רוצים להשתחרר, נאסוף כסף. הם יושבים על איזה גבעה ומקימים קרן קיימת. שימו לב,
זה עוד לא קרן קיימת לישראל, זה הרבה שנים לפני. מקימים קרן קיימת, אוספים 30,000 פרנק לבנק, אוקיי? מכניסים לבנק, אבל אין כזה דבר קרן קיימת, רושמים את זה על שם ויינשטוק. אחרי 4 שנים ויינשטוק מת, הכסף הלך, אבל הרעיון נשאר, בסדר? בסופו של דבר, הברון נואש מהקטע הזה של שלטון הפקידים, ב-1900 הוא מעביר לברון עיר שינהל, אחר כך הוא לוקח את זה בחזרה, הוא נותן עצמאות לעיקרים, וזאת אומרת, המושבה קיבלה את העצמאות שלה, בלי להיות תלויה כבר יותר בברון. דבר נוסף שחשוב לציין בהיסטוריה הראשונה, הם שהם קנו את האדמות, ואחר כך כן קנו עוד ועוד, כל המושבה הגיעה עד בערך כביש 4, אתם יודעים איפה זה, נכון? זאת אומרת, אין גישה לים. ב-1915, ג'מאל פחזה, המושל, מגיע לביקור בראשון לציון, מורידים אותו בנמל יפו, ומשם הוא צריך להיסחף חצי יום עם קרקרה. הוא אומר, מה זה, אין לראשון לציון חוף ים? ואז הוא מגיע לפה, הוא רואה אחלה מושבה, מתפתחת מאוד יפה, אומר, טוב, בסדר, קבלו מתנה 20,000 דונם, נותן 20,000 דונם שמביאים עד הים בעצם. וככה ראשון לציון מגיע עד הים. דבר נוסף, פרק נוסף שלא כל כך ידוע, 1917, תושבי תל אביב גורשו לצפון. אתם מכירים את זה. אותו דבר קרה גם לראשון, אבל עם הקלות מסוימות. זאת אומרת, קורא להם ג'מאל פחה ואומר להם, אתם צריכים לעזוב. אבל הנחות, מה הנחות? מי שיש לו קרמים, מי שיש לו פרדסים, סך הכל 91 אנשים יישארו. מי שיש לו קרם גדול עם שני פועלים, מי שיש לו קרם קטן רק עם פועל אחד. ורגע אחד לפני שהם מגורשים, אז אומרים, מי שיגדל סומסומים צריכים אוכל לצבא הטורקי. אז מי שיגדל סומסומים גם יכול להישאר. אז כולם רצים לזרוע סומסומים. היה בסופו של דבר גירוש. מי גורש? גורשו האורפלים. אורפלים זה יוצאי טורקיה, שזה עניין לסיור אחר. אבל הם אנשים חסרי רכוש, אז אין להם רכוש, אין להם אדמות לאבד, הם מגורשים. התימנים כנ"ל, אין להם רכוש, אז הם מגורשים. וכל מיני עניים כאלה התחילו להיות מגורשים. אבל, מה? מה הסיבה של הגירוש? הם כביכול, הם כביכול עוינים, יש מלחמת העולם הראשונה. סליחה שלא הזכרתי. 1917, אנחנו במלחמת העולם הראשונה, עומדים הבריטים, האוסטרלים, להיכנס מכיוון דרום, אז פה קוראים לאוכלוסייה, אוכלוסייה עוינת, ואני צריך לגרש אתכם. בסדר? עכשיו. כן. למושבה. למושבה שהייתה עצמאית. למושבה, אוקיי? נתן? מה? לצפון. ואז מספרים לנו שדווקא בראשון לציון הם היו מאוד מאוחדים ומאוד מאוגדים, והם ידעו לשמור על עצמם. ואז יש את הספר ניחוח אדמה תחוכה של בועז הורוביץ, והוא כותב, עוד נקבע כי בכל עת ובכל מקום בגלות תישאר אוכלוסיית המושבה מלוכדת תחת ידו של הגוף המרכזי. כן נקבע כי הקבוצות השונות באוכלוסיית המושבה ידאגו בהנהגת ראשיהן לבצע את ההגירה בהסתייע באמצעים שיספק הגוף המרכזי. זאת אומרת, אגודת הקורמים תדאג לקורמים, קרמל מזרחי תדאג לאנשי קרמל מזרחי. זאת אומרת, לא מפקירים אף אחד, שלחו אנשים להכין את הרקע בזיכרון יעקב, במקום שהם הולכים לשבת בו, שלחו גם ציוד לבנייה לדיור הארעי, יחד עם האנשים האלה. לא ידוע על אנשים שמתו מראשון לציון,
יכול להיות שהיו, אבל לא כתוב על זה שום דבר. מה? הם גורשו לזיכרון יעקב, כן. הם גורשו לזיכרון יעקב. טוב, אנחנו עכשיו נתקדם פה בגינה. מה שאני אגיד, אני אגיד מילה עכשיו ולא בהליכה. מה שאתם רואים היום גינה, 40 דונם. 40 הדונם האלה בעצם היו בהתחלה שדה ניסיונות. פה ניסו לגדל כל מיני דברים עד שהגיעו למסקנה שגפן זה דבר טוב, ובעקבות זה בעצם הוקם היקב, אוקיי? וב-1890 אבל, אז את הגפנים, כאן זה שטח קטן, אין טעם. אז ב-1890 מה שהם עושים פה, הם נוטעים פה פרדס על כל השטח הזה, אבל בלב הפרדס אתם רואים את התקלים, אנחנו נעבור ליד. עשו שדרה בצורה של X, בצורה של X או פלוס, איך שתגידו, עשו שדרה של תקלים. ובשדרה הזאת היו מקבלים את פני האח"מים שהיו מגיעים למושבה, והגיעו. הגיע לפה הרצל, הגיע לפה רוטשילד, צ'רצ'יל, בלפור, הנציבים הבריטים, וככה הלאה. אז היו מקבלים את פניהם בעצם במושבה הזאת, בשדרה הזאת. בואו נתקדם. תפנו את הפנים אחורה, אתם רואים את היקב, את החומה של היקב? אוקיי. עכשיו, אמרתי לכם שנטעו את התקלים הקנריים ב-1890. אבל, התקלים שאתם רואים כאן לידינו, זה תקלים שהוחלפו, תקלים שניטעו בשנת 2017, מפני שחתכונית הדקל תקפה את התקלים הישנים, העתיקים, אכלה בהם ולא הייתה ברירה. אז קרטו אותם ושתלו חדשים. אבל עדיין אפשר לראות מאחורה אפילו את התקלים הישנים. בסדר? ועוד דבר שלא ציינתי, אמרתי לכם שדה ניסיונות. אז הם מגיעים, הם בעצם סוחרים, תעשיינים, אנשים עשירים, פחות, יותר, בעלי מקצוע, יש דבר, יש רוקח. ויש רק אחד מהם, יהודה לייב חנקין. מי זה? אבא של יהושע, נכון? אבא של יהושע, שהוא נחשב החקלאי שביניהם. ומה הוא יודע? הוא יודע כזה דבר. אנשים צריכים חיטה, בשביל אנשים אנחנו מגדלים חיטה, ובשביל בעלי החיים אנחנו מגדלים שעורה. אז הם באים לפה והם זורעים בחול, והכל פה חול, אם לא הזכרתי, חול וחול, אוקיי? הם זורעים בחולות חיטה, שום דבר כנראה לא יוצא מזה, אוקיי? והם ממשיכים הלאה. בואו. מלון בוטיק רפאל. לא הוקם כמלון בוטיק רפאל, הוקם גם כן כבית לפקידים. כאן היה גר הרופא דוקטור מזיה, שהובא לכאן על ידי הברון רוטשילד. אז גרו פה גם כן כל מיני אנשים חשובים. בהמשך זה היה בניין העירייה של ראשון לציון, עד שהקימו את הדבר ההוא שם. וכן, ועכשיו משמרים ועושים ממנו מלון בוטיק רפאל. שימו לב רק לברזלים האלה, כן, צורת הבנייה הישנה, בנו הרבה גם מקורקר, בנייה לא חזקה במיוחד, וכדי לחזק הם מכניסים רלסים של מתכת, אוקיי? הרלסים של מתכת מסתיימים בצורה כזאת. אז אתם רואים את הברזלים האלה. טוב, וכאן בהמשך, בואו נמשיך. על איזה בניין אנחנו מדברים? ההוא. כאן עוד בית מקורי, עם המרפסות והתריסים הירוקים. היה שייך למאירוביץ' הגיע עם קבוצת בילויים
שנה אחרי, או כמה חודשים אחרי משפחות המייסדים, הגיעה לכאן קבוצת בילויים, כי הבילויים ידעו כבר חקלאות, הם למדו במקווה ישראל. אז הם באים לתגבר את המושבה בחקלאות, וכאן היה בית של מאירוביץ' אחד מהם. עמיתים יקרים, מיצו את ההבדלים. אוקיי. אז אני מראה לכם כאן את בית הפקידות הראשון. זאת אומרת, איך שהוא שולח את הפקידים שלו ב-1882, כבר בונים מבנה, זה בית הפקידות הראשון, כאן גרו הפקידים של הברון. ותראו למטה, הפלאפל הזה להשכרה, וזה, אתם רואים פה למטה, ומספרת חנה קוזי, אישה בת 86, שגדלה בעיר מגיל אפס, היא מספרת שפה היה הקיוסק שאבא שלה הפעיל, אבא שלה ואימא שלה. אבא שלה קראו יהודה רוטשילד, אבל הוא לא היה מהמשפחה היוקרתית, אוקיי? ההורים שלה היו יקים, הגיעו מגרמניה, הפעילו פה את הקיוסק, הם מגיעים 1935, זה עלייה חמישית, הפעילו פה את הקיוסק, ומה הייתה האטרקציה של הקיוסק הזה? אבא שלה היה מביא רדיו כל יום, והם היו כולם באים, כל התושבים היו באים, לקנות צוף, סודה, לא משנה מה, ולהקשיב לכל ירושלים ולפרשנויות ברדיו. אבל בערב הוא היה לוקח איתו את הרדיו הביתה, הם גרו שם בהמשך, הוא היה לוקח איתו את הרדיו הביתה כי הוא אהב לשמוע קונצרטים, ולא היה לו עוד רדיו, זה היה מאוד נדיר רדיו. אז זה הקיוסק של משפחת קוזי, אוקיי? רוטשילד קוזי. תראו, אין טעם שאנחנו נתקדם יותר מדי, כי מקרוב הוא נראה מכוער, הוא נורא מוזנח. שימו לב למבנה הזה. אוקיי. אז שימו לב למבנה הזה. המבנה הזה הוא ארוך. אתם רואים פה גג רעפים אחד, ושם גג רעפים שני, וכל המבנה שביניהם זה בעצם בניין של אורוות הברון. בקומת קרקע יש סוסים, ובקומה השנייה גרים העובדים של האורווה. בסדר? אז זה אורוות הברון. טיילתי שם לא נעים, מלוכלך, מסריח, כאילו לא לעניין, חבל. אוקיי. זהו, ועכשיו אנחנו באים לכאן ויושבים. אוקיי. אז הם מגיעים לכאן בטו באב תרמב, בהתלהבות רבה, כמו שאמרתי, מגיעות שתי עגלות עמוסות לקראת ערב. הם עושים שם שלושה אוהלים שם למעלה, אנחנו נראה בהמשך את המקום איפה שהם התיישבו בהתחלה, ומתחילים לגשת למלאכה. אז אמרו להם שיש מעיין, עיון קרא, אתם זוכרים? אין הקורא מספר שופטים, סבבה. אבל הספר, המעיין הזה נותן מים מעופשים, ממש ממש אי אפשר לשתות איתם, אי אפשר להתרחץ, אי אפשר כלום. מקסימום הם ישמשו לבנייה כדי לערבב את הטיט, לא יותר. אז צריכים להשיג מים, ומתחילים לעשות מסעות יומיים למקווה ישראל, שודדים אותם, שודדים להם את המים בדרך,
לבית דג'אן שנמצאת לא רחוק, אוקיי? צומת בית דג'אן שם האזור. אז הם קונים במחיר מזכורת של יום איזה קאט של מים, לא עסק, חייבים, חייבים מים. והם מתחילים לחפור בראש הגבעה, למה יש להם שכל? אנחנו נוריד את המים בגרביטציה לכל המושבה, לכל היישוב, אוקיי? אז הם מתחילים בראש הגבעה, אני מזכירה לכם, הכל פה חולות, חולות חולות, כמו שהלכנו בבוקר, חולות חולות, והם חופרים 20 מטר, לא מדפנים, מתמוטט. ואז מגיע להם איזה מומחה מאזור, אחד שיש לו ניסיון, ואומר להם, חבר'ה, צריך לחפור יותר נמוך. והם באים לפה, פה זה נקרא הבקעה, והם מתחילים לחפור פה. הם מתחילים לחפור פה, 40 מטר, 42, 46, ונתקעים באבן. בינתיים גם נגמר הכסף. נוסעים, שולחים את יוסף פיינברג לצרפת להשיג כסף, כי כבר אין כסף למושבה, אמרתי לכם. יוסף פיינברג מגיע לברון רוטשילד, בסופו של דבר, הברון רוטשילד רואה מולו בחור צעיר, נאה, אינטליגנט, רהוט בשפות, והכי חשוב, אור בעיניים של חלוציות. והוא מתלהב, והוא נותן 25,000 פרנק, וזה מה שאמרתי לכם, מפה מתחילה בעצם התרומה של הברון למושבה, ומצד שני, השיעבוד של המושבה לברון. אז חוזרים עם איזושהי מקדחה, ומצליחים לקדוח בסלע, ובעומק 48 מטר, וסר וסר, מצאנו מים. בסדר? אז עוד לא היה חובה במושבה לדבר עברית, אז הם אומרים וסר וסר, מים. מים, מצאו מים בעומק של 48 מטר, ורץ המליין של המושבה, מי זה? צבי הכהן לבונטין, ומשלם 40 פרנק בשביל כוס המים הראשונה. הבאר הזאת פעלה עד לפני, עד 1970, זה אומר עד לפני 50 שנה. הבאר נמצאת פה, בתוך המבנה הזה. צמוד אליה הוקמו גם בית רחצה ומקווה, אוקיי? אבל הבאר עצמה נמצאת פה. אנחנו לא יכולים להיכנס כי אנחנו בסיור אחר צהריים, בסיורים בבוקר אנחנו נכנסים, זה חלק מהכניסה למוזיאון, נכנסים גם לפה, יש להם סרטון נחמד והכל. את מגדל המים הקימו בשלב קצת יותר מאוחר, אוקיי? כמה שנים אחרי, ומגדל המים, אז הייתה פה בריכה למעלה, והייתה בריכה למטה כדי להשקות את הפרות, והייתה עוד בריכה שהייתה כאילו מאגר המים, ושם הילדים היו נכנסים, קופצים למים, מתרחצים וזה וזה, אבל בשלב הזה עוד אין מים מוזרמים לבתי המושבה, אלא המים מוזרמים רק לבתים של הברון, אוקיי? רק לבתים של הברון. לכל בתי המושבה זה היה רק החל מ-1912, כשבנו בניין במרחק של, מגדל במרחק של קילומטר מפה, רק אז התחילו להזרים מים. אוקיי, בואו נתקדם חברים. אפשר את זה להכניס לפלאפון. לא. לא, לא, לא. לא. לא, לא. זה לא עובד, הוא חייב לעבוד. סורי, הרעיון היה, הרעיון, לא יודעת למה זה לא עובד. אותי אתם שומעים? אז אין סיבה שלא תשמעו את זה. תגבירי את הטלפון שלך. תגבירי את הטלפון שלך. הטלפון שלי על מקסימום. אוקיי, איזה אורקסטרה, ראשון לציון, מה יש אמת בפרסום. אז החבר'ה מראשון רוצים גם חיי תרבות, קודם הם מנהלים את זה בבתים של אנשים, בבית הכנסת, ואז הם מחליטים להקים
בית עם. בבית העם הם עושים ישיבות, אספות, מופעים, הצגות, וגם חזרות והופעות של התזמורת החדשה שקמה בראשון לציון. אז אתם זוכרים שסיפרתי לכם על יהושע אוסובייצקי, הפקיד הרשע הזה, שרבו איתו, בהתחלה נתנו לו לרכב על אתון לבן עם הדגל, אחר כך רבו איתו והוא רב איתם. אז לפקיד הזה, יהושע, יש אח בשם בוריס, ובוריס עובד ביקב בתור יינן. וחוץ מזה שהוא יינן, הוא גם מורה למוזיקה, לנגינה. אז אומרים לו, בוא תקים תזמורת. הם לא אומרים תזמורת, כי אז עוד אין את המילה תזמורת. אבל בוא תקים אורקסטרה. אז הוא מקים אורקסטרה עם 30 נגנים, וזה מאוד מאוד מוצלח. הם מופיעים ביפו לפני השליטים הטורקיים. הם מופיעים ברחובות, בכל מיני מקומות הם מופיעים עם התזמורת שלהם. הם מקבלים בקבלות פנים כל מיני אח"מים, והם מקבלים פה גם את הרצל, אוקיי? הרצל מגיע ב-1898 כדי לפגוש את הקנצלר האוסטרי, אוקיי? הפגישה לא כל כך הצליחה, להרצל אין מצב רוח כנראה כל כך טוב, אוקיי? התזמורת מקדמת את פני הרצל, והוא כותב ביומן שלו: מוזיקה לדאבוני, רק בעלת כוונות טובות קידמה את פניי. אחד מהם נעם נאום שבו השתדל לשווא למזג את חובתם כלפי האדון הברון ואת העדתם אליי, הוא גם צנוע. כשם שלא עלה בידי המנצח למזג את כל החליל עם כל הכינור, התוף הגדול מוכרח לחסות על הכל. מתוך בנימין זאב הרצל, יומן, 27 באוקטובר 1898. אז הייתה פה גם תזמורת, אפילו שהרצל לא כל כך התלהב. סיפור נוסף שקשור בבית העם: מגיעים ב-1909 תימנים למושבה. לא יודעים איך לאכול אותם. נכון שרצו להביא אותם במקום פועלים ערבים, חשבו שהם יש להם את אותו כוח פיזי וזה וזה, אבל שיעבדו ביקב, אבל לא יודעים כל כך מה לעשות איתם, ומכניסים אותם למרתף של בית העם, ואין להם תנאים סניטריים ואין להם תנאים בכלל. ועד שאחד מהם נפטר, ואז אישה בשם נחמה פוחצ'בסקי, זאת שאחר כך נשאה את הנס ונלחמה כדי שנשים תוכלנה לבחור ולהיבחר, היא נהיית האימא של התימנים. היא דואגת שיקחו, שיוציאו אותם, שישקמו אותם, שיבריאו אותם, שיטפלו בהם כמו שצריך, ומאותו יום היא ממש, היא נקראה אימא של התימנים. אימא של התימנים. ויש מאחורי בית הכנסת רחוב שנקרא רחוב נחמה, שבו התיישבו בשלב יותר מאוחר בעיקר תימנים. אז קראו לרחוב הזה על שמה, נחמה פוחצ'בסקי. בטח. עד כמה שאני יודע, כל הנושא הזה של היקב הוא יקב כשר, ואי אפשר שהדורכים על האחרון הדורכים על הענבים, נכון, על הנהגים, לא יהיה שומר שבת, ולכן הביאו לכאן את האורחלים ואת התימנים כעובדים. נכון. ולא באו להחליף את הערבים, הערבים לא יכלו לעבוד. לא, פה לא היו, נכון. נכון. מידע חשוב מאוד. נכון. מידע חשוב מאוד. בהחלט. עכשיו תבינו שברגע שהוקם היקב כאן הכשר, באירופה לשמור להקים, ובכל בית יהודי צריך בכל יום שישי בקבוק יין אחד לפחות, היו בסך הכל ארבעה יקבים כשרים. זה היה מאוד מאוד קשה. זאת אומרת, הפוטנציאל של ייצוא, של יין כשר, הוא אדיר מכאן. לכן זה גם ביזנס. נכון. החשיבה שלך היא חשיבה עסקית נכונה. בתכלס היקבים לא הצליחו מאוד מאוד. יש מריטיים. יש מריטיים. לא, יין כשר היה חייב להיות. זה נכון. אחרת אי אפשר לייצר אותו ליהודים. לא, אני אומר, החשיבה כחשיבה עסקית היא חשיבה נכונה. זה גם מה שהברון חשב.
היקבים האלה לא, מבחינה כלכלית, לא היו סיפור הצלחה מאוד מאוד גדול. לא דיברתי על ההצלחה, דיברתי על זה שהעניין שצריך להיות יין כשר. שוב, החשיבות. אני לא חולק על זה. אוקיי. חברים. אז יש לנו פה את הסמל של ראשון לציון, שאומר מצאנו יין, מצאנו מים. גם יין הם מצאו, אוקיי? מצאנו מים. בסדר? 1882, זה היה סוף חודש פברואר, כשלמושבה מלאו 7 חודשים, בדיוק. ואז יש לנו פה תמונה של מגדל המים, הרזולוציה קצת על הפנים, אבל רואים למטה, מנסים לראות את הפרות, אוקיי? זה ממש היה ככה בהתחלה. ויש לנו מעל של הצבא האוסטרלי ליד מגדל המים של רשלץ, זה אומר ב-1918. וזה מעביר אותי למבנה הזה, שאתם רואים שהוא שוחזר. אתם יודעים מה היום יש בו, נכון? היום. החיסונים, אני קיבלתי את החיסונים פה, כן. 1, 2, 3. אז זהו. גם את הבניין הזה שיקמו, שימרו, והוא משמש גם היום למופעים. המרפסת הזאת, היה כאן את הבמה בעצם, אוקיי? וכל המושבים של האנשים בחלק הזה. מה כתוב פה לבעלה? כתוב מילות תודה לברון והברונית. כן, תודה ששאלת. ויש לנו כאן תזמורת ראשון לציון, האורקסטרה, צועדת ומנגנת ברחובה הראשי של המושבה, סוף המאה ה-19, זאת אומרת לקראת 1900. עכשיו, כן. עכשיו, בואו נגיד כזה דבר. אז קראו לה בהתחלה אורקסטרה. אז איך היא התחלפה להיות תזמורת? אז דוד יודילוביץ', שהיה מורה מאוד משמעותי במושבה וכתב ספר, אז הוא כותב בספר שלו, הוא מצטט בעצם את חמדה בן יהודה, אשתו השנייה של אליעזר. בראשון לציון נוסדה התזמורת הראשונה, ובן יהודה קרא לה בשם מנגינה, ופרי מנגינותיה בשם תזמורת. אך לאנשי ראשון אין פנאי לבדוק, והם קראו לקבוצת כלי הזמר כנגינתם תזמורת, ולקטעים שהם משמיעים מנגינה. בן יהודה רואה זאת וצוחק ואומר, הם יותר חזקים ממני, יהי כך. והיה פה עוד משהו חשוב, היה פה בית הספרים, כי לא הייתה המילה ספרייה, אז היה פה בית הספרים, ונשים היו נאספות סביב עיתון ההשקפה, שבו חמדה, אשתו של בן יהודה, הייתה כותבת טור אופנה ומעדכנת על החידושים בעולם האופנה. במוזיאון אתם תראו שהם בעצם יצאו מאירופה, אבל אירופה לא יצאה מהם. בסדר? זהו, בואו נתקדם. למעלה על האותיות ברזל. אתם רואים יוד קוף למעלה? יוד קוף. ליק. לי קצת חסר בית באמצע, כי זה היה בית של יעקב ובתיה כנר. הם היו מראשוני המתיישבים. את הבית הזה הם בנו בשנת 1900, סגנון כזה קולוניאלי. זה לא היה סגנון אופייני במושבה, אבל זה מה שהם בחרו וזה מה שהם בנו. לאנשים האלה לא היו ילדים, ולכן כשהם נפטרו הם תרמו את הבית שלהם למושבה, למועצה או מה שהיה אז. במשך שנים היה פה מפקדה של ההגנה, והיה פה סליק,
ב-1948 עושים פה בית חולים מאולתר, סיפרתי לכם על הסיפור עם השלישי לשישי ואין לאן לקחת, צריכים פה קרוב לטפל וזה וזה, אז היה פה בית חולים מאולתר, ובשלב יותר מאוחר זה היה מגן דוד במשך הרבה שנים. גם הבית הזה עבר שימור, והיום יש בו איזה שהם תערוכות מתחלפות או משהו כזה שמיועדים לשימור. בודדים היא כבר שימרה, ואת הרוב העבודה רבה, בקיצור ולעניין. גרדוס, יהודי שנפצע במלחמה, היה לו את המספרה, הוא היה עושה הנחה לחיילים, ככה הלאה. ממש שימרו, היורש שלו תרם את זה למוזיאון, ממש שימרו הכל. מה, דברי קצת אסף עדיל, מה? תדברי קצת, מה? לא מגיע להם? בטח. לא, יאללה. פעם הבאה שאני אבוא. ככה נראית המושבה ממש בשנים הראשונות. אתם רואים, עוד אין פה אפילו את הבית כנסת, זה ממש, אומרים שזאת התמונה הראשונה של ראשון לציון. בסדר? עכשיו. וזה כבר מצב טוב, זה כבר לא חולות, אתם רואים. הם כבר איבדו את האדמות פחות או יותר. אבל זאת התמונה הראשונה שאומרים שיש לראשון לציון. ואז בעצם אמרתי לכם 17 מייסדים. הם בהתחלה, כשאמרתי לכם בלילה הראשון שלושה אוהלים, זה ממש פה, ממש פה על הפסגה, שלושה אוהלים. ולאט לאט הם מתחילים לבנות את הבתים. מי שבונה הראשון בית זה יהודה לב חנקין, אבא של יהושע. הוא בונה את הבית שלו פה. זה לא הבית הזה, ברור לכם, נכון? הבית נהרס. פעם לא הייתה תודעה לשמר, הרסו. אז הבית נהרס, בנו בניין. אז פה היה הבית הראשון. נותרו בסך הכל חמישה בתים ממש מהמקוריים. זה אחד מהם, זה הבית של משפחת פריימן. בסדר? הבית של משפחת פריימן. פריימן היה אחד מהעיקרים היותר עשירים. הוא לא היה תלוי בברון, הוא לא היה צריך כסף מהברון, אז הוא בנה בכוחות עצמו. היו כמה כאלה, משפחת הייסמן, תכף אנחנו נעבור ליד הבית שלה ונראה אותו גם בתוך המוזיאון. היו כמה כאלה שהם היו עשירים, הם לא היו צריכים את העזרה של הברון, אבל זה בסך הכל אנשים ספורים. כל המושבה כן צריכה את העזרה של הברון. עכשיו, מגיע לפה הברון ב-1900 ומשהו, ורואה את הבית הזה, וכבר התחילו לדבר על להעביר צינורות של מים לתוך הבתים. תקשיבו, זה חדשנות לא נורמלית. אז עומד פה הברון רוטשילד ואומר, אז גם לבית, עוד מעט ירצו של הקומה השנייה של הבית, גם יעבירו צינורות של מים. זאת אומרת, הוא היה כועס לפעמים על הבזבזנות, על הבזבזנות של תושבי ראשון. למה הם משקיעים בבגדים? למה הם קיבלו את פניו עם בגדים יפים? למה הם משקיעים בבגדים? למה הם מבזבזים על זה ועל ההוא בזמן שהם חיים עליו? אבל לא כולם חיים עליו בעצם. אז היה מין מתח כזה במהלך כל השנים. פה אנחנו גם רואים מהתמונות היותר מוקדמות, אבל פה כבר יש לנו את בית הכנסת. אתם רואים? זה בית הכנסת, נכון? זה בית הכנסת, וזה כאילו הפינה הזאת צריך להיות,
ופה היה מלון שנקרא חבצלת השרון, של אדון גרשונוביץ. אדון גרשונוביץ חיים עם אשתו ינטי, הקימו את המלון, והמלון הזה תפקד עד 1940. ב-1940 הם ירדו ובנו ברחוב למטה, מה שהיום רחוב הרצל, אז היה רחוב יפו, אוקיי? אז הם בנו שם מלון אחר, אבל אז הוא כבר היה חולה, אז זה היה רק מלון, והם הזכירו מקום לבית קפה. אבל פה מספרים שהיו האנשים באים, יושבים במרפסת שהייתה ליד המטבח, והיא הייתה מבשלת ארוחות, והיו עושים פה מאורעות, כל מיני אנשים במושבה היו באים לעשות כאן מאורעות. אז זה היה ממש כאן. אז מה שאני אומרת לכם, שבעצם המושבה הייתה כאן. המושבה הייתה כאן, והיה את הרחוב הזה, שהוא רחוב נורדאו, והרחוב הזה שהוא רחוב דרור, אוקיי? זה היה כל המושבה, והרחוב שאנחנו עומדים בו, שהיה נקרא הרחוב הגדול, והרחוב של בית הכנסת, שאז היה נקרא רחוב... הרצל? לא יודעת, לא זוכרת. אולי יגידו לנו במוזיאון. בסדר? אז אנחנו רואים כאן... מתקדמים, בואו. אז תעשה את החשבון. הם לא היו אמורים להיות צפופים. אז הם גרים פה במתחם הזה, כולם גרים מקדימה, והחלקות נמצאות מאחור. אוקיי, עכשיו תרימו את העיניים חברים. מה אתם רואים? מה עושה פה פעמון? אז הפעמון הזה נמצא פה מהתחלת חיי המושבה בעצם, והפעמון הזה מאיר אותם בבוקר ללכת לעבודה, מצלצל, נגמרה העבודה, מצלצל לבית ספר, מצלצל לכל מיני אירועים, לאירועים ביטחוניים. הבדואים עם העדרים שלהם פשטו על המושבה, צריך לגרש אותם. כל דבר כזה... לכניסת שבת. גם לכניסת שבת, נכון. כל דבר מצלצל הפעמון. הפעמון היה חלק ממש מרכזי בחיי המושבה. ואז מה קרה ב-1960? אתם יודעים מה קרה? הפעמון נעלם. הפעמון נעלם. פרסמו הודעות, התחננו, ביקשו, מי יודע מה קרה לפעמון? אין קול ואין עונה. בשנת 2014 מתקשר מישהו בשם ג'אקו לשטייף, הכתבת הדס שטייף, ואומר לה, שני חברים שלי יש להם איסורי מצפון, יש להם איסורי מצפון, אחרי 54 שנים הם עשו מעשה קונדס כשהם היו בני 16, גנבו את הפעמון ועכשיו הם רוצים להחזיר אותו, והם החזירו את הפעמון. עכשיו, מה אתם אומרים? זה הפעמון המקורי? ההוא במוזיאון בטח. ההוא נמצא לא רק במוזיאון, במחסנים של המוזיאון. שומרים עליו מכל משמר, נכון. נכון. אז שומרים על הפעמון הזה בתוך המוזיאון, והנה תמונה מוקדמת שמראה, בסדר? את הפעמון. ילדים. אוקיי. הפעמון. ועכשיו אנחנו מגיעים לבית הכנסת, אנחנו ניכנס, נעשה את זה זריז בפנים, כי מתחילה בקרוב תפילת מנחה, ואז מי שירצה להתפלל תפילת מנחה יישאר בבית הכנסת, השאר אנחנו נחצה בחזרה לתוך המוזיאון, חוצים את הכביש, יש כניסה, רואים אותיות בצבע תכלת, מוזיאון, בסדר?
ואנחנו נחכה לכם שם בשעה 6 מתחיל הסיור. אבל בואו עכשיו התפללו בכל מיני אלתורים ובבית של פריימן, אוקיי? ואז מחליטים שרוצים להקים בית כנסת. את אבן הפינה שמים ב-1885. אממה, הטורקים לא מרשים לבנות בתפילה. מי שנותן את הכסף הראשון, שוב פעם, זה המליין צבי הכהן לבונטין, שנתן את הכסף לחצי האדמות ונתן את ה-40 פרנק לכוס המים, כן? אז הוא שוב פעם תורם את הכסף להתחלת הבנייה. נתקעים באמצע, גם כי אסור, על אף שהשלטון העות'מאני קצת מעלים עין. מה ששכחתי לספר לכם, יוסף נבון, נכון טיווח עם דג'אני, אבל מי שעשה את העסקה, בגלל שליהודים אסור לקנות קרקעות בתקופה של השלטון הטורקי, אז מי שעשה את העסקה זה חיים המזלג, יהודי, הוא סגן הקונסול הבריטי ביפו, אוקיי? אז הוא כביכול קונה את האדמות, והוא גם חותם על מסמך לתושבי המושבה, למייסדי המושבה, שלעולם ומעולם לא יהיה לו שום דרישה על הבתים והמבנים והשטחים האלה. בסדר? אז זה סגרתי דבר אחד. ואז הם מתחילים לבנות את בית הכנסת. לטורקים לא כל כך נעים מהמזלג, בסך הכל הוא סגן הקונסול הבריטי, זה לא נעים כל כך להציב לו רגליים, אבל גם נגמר הכסף, אז קצת נתקעים. שוב בא לעזרה הברון, עוזר, נותן כסף, 1889, בית הכנסת הזה מוכן, אוקיי? ומאותו רגע הם מתחילים להתפלל פה, ומה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה את הארון, אנחנו רואים פה שני החלונות למעלה, זה 12 השבטים, אוקיי? בחוץ היה 12, זה כאילו מספר סמלי כזה, בחוץ היה 12 כמספר השבטים. כאן אנחנו רואים שני חלונות שמראים את 12 השבטים. אוקיי? אנחנו רואים... הויטראז'ים מקוריים? מה? הויטראז'ים. חלקם כן, חלקם שוחזרו, אוקיי? חלקם מקוריים, חלקם שוחזרו. אנחנו רואים פה בצדדים את חגי ישראל, ואנחנו רואים פה שישה ימי בריאה. בחלונות האלה, אוקיי? אנחנו רואים שישה ימי בריאה. עכשיו, כשעשו את השימור למבנה הזה, אז התחילו לשפשף צבע, ואם אתם תיכנסו אחר כך, ימינה איפה שכתוב נשים ויש שם איזה קיור, אתם תיכנסו, אתם תראו שיש קטעים של הקיר מגורדים, ורואים ממש את הצבע המקורי של בית הכנסת. רואים את זה גם כאן? יפה, יפה, אוקיי. כן, כן, כן. יפה, סבבה. שם ממש רואים קטעים עם צבע, כן, עם כילוף ועם צבע יפה יפה. אז זה בית הכנסת, זה בית הכנסת של ראשון לציון, בית הכנסת הראשון, בית הכנסת שנקרא הגדול. מה שחשוב לציין זה כזה דבר. למטה היה גן ילדים. והסיפור של גן הילדים הוא כזה. אז יש להם כבר בית ספר, שאנחנו נראה אותו יותר מאוחר, אבל רוצים גם לגיל הרך, לילדים בני 5 כזה, רוצים גם. ואז מגיע אליהו שייד. אליהו שייד הוא ציר של הברון רוטשילד. עכשיו, יש לו שם, יש לו שני שמות. שם אחד שהוא מאוד בעד חינוך, אז יש עם מי לדבר. השם השני, שהוא קצת אוהב להתעסק עם נשים, הוא לוקח אותם כביכול ללמוד בפריז, ואז לכו תדעו אם הם לא תצאנה לתרבות רעה. והוא מגיע לפה, ותכף מנהל בית הספר, מרדכי חביב, מבקש ממנו, אומר לו, אנחנו רוצים פה גן ילדים. אנחנו רוצים פה גן ילדים, אז הוא אומר, אוקיי, בסדר. ובינתיים הוא מתלהב מבחורה, תלמידה מצטיינת בשם אסתר שפירה, והוא רוצה לקחת אותה לפריז, והיא מתלהבת, אבל ההורים שלה קצת פחות. הסברתי לכם למה, הגיוני, אוקיי? ואז בא בעצם לובמן חביב, ואומר, בואו נעשה שהיא תהיה הגננת, הגננת העברייה.
ושולחים אותה להשתלמות בבית ספר בירושלים, והיא חוזרת משם עם תואר גננת, ומוסיפים את המילה העברייה, גננת עברייה, אוקיי? אז פה למטה היה גן הילדים, ממש פה למטה, בקומה שמתחת. עכשיו, איך זה בעצם מתיישב? אם אתם תסתכלו מבחוץ לצד ההוא, לצד הצפוני, אתם תראו, שלום בני, שלום, מיד מסיימים. אתם תראו, והבאתי לך הרבה תגבורת לתפילה היום, למנחה. אז אם אתם תסתכלו אחר כך מחוץ לבניין, אתם תראו את הרחוב נחמה שסיפרתי לכם עליו, הוא בירידה ממש תלולה, זאת אומרת, יש מדרגה ממש גדולה כדי להגיע לרחוב נחמה. למה? כי פה הייתה המחצבה. בעצם את האבנים לבית הכנסת חצבו פה, מתוך המקום הזה. זהו. כן. זה הרעיון. יופי, אז בוקר טוב, לא בוקר, אחר צהריים טובים לכולם. קוראים לי ציפי, ואתם במוזיאון ראשון לציון. ומה שחשוב לומר, שהמוזיאון שלנו בתוך אתר היסטורי. כלומר, כל המבנים שהיום המוזיאון מאכלס אותם, ומבנים שהיו בשימוש בתקופה שראשון לציון הייתה מושבה. ממש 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 בשנים הראשונות, 1882, 84, 86, חלקם שימשו כמרכז הרפואי של המושבה, חלקם בתים פרטיים של אנשים כמו בית שליט, בית הייסמן, בית גורדון, וחוץ מזה שהבתים הם בתים אותנטיים של התקופה, אנחנו גם נמצאים מבחינה גיאוגרפית במקום שראשון לציון התחילה. זו הגבעה שאליה הגיעו המייסדים ביום העלייה לקרקע. הייתם בבית הכנסת, המבנה הציבורי הראשון שנבנה כאן. פה ממש ליד בית ספר חביב, הבית ספר העברי הראשון בארץ ובעולם כולו, שמלמד את כל המקצועות בשפה העברית. פה בפינה, אני לא יודעת אם שמתם לב, הייתה תיבת דואר מנדטורית. שם עמד הצריף של הדואר. מעליו היה פעמון הביטחון שהיה מזריק את התושבים בעיתות חירום, והוא נמצא כמה צעדים מתיבת הדואר. וגם... מה? מה כתוב על התיבה? באמצע יש עכשיו לוחית שכתוב דואר ישראל, וזה מסתיר מה שהיה עכשיו במקום. אם זה תיבה מנדטורית, זה היה כתוב שם השם של המלך. לא יודעת. מאז שנים מכירה אותה, וזה כבר הרבה שנים, תמיד היה כתוב דואר ישראל. היא משמשת עדיין, זה נראה. יכול להיות שהיא עוד לפני המנדט. בעצם המרכז הזה, הגבעה הזאת, יש בה גם מרכז רפואי וגם מרכז רוחני וגם מרכז חינוכי וגם תקשורת וגם ביטחון וגם תחבורה. פה הייתה תחנת הביליג'אן שהובילה את האנשים מראשון לציון ליפו בחזרה. ובעצם זה היה מער, המרכז העירוני של ראשון לציון, שמתן צמחה המושבה. ראשון לציון תלויה לאורך רחוב, רחוב ראשי, רחוב רוצ'י, רחוב המייסדים, שבראש הגבעה בית הכנסת, והבתים יושבים על הרחוב הראשי, ומאחורי כל בית חלקת האדמה של כל עיקר. כארבעה דונם מאחורי כל בית, 200 מטר אורך, 22 וחצי רוחב, אלה היו החלקות מאחורי הבתים. חוץ מזה, למי שהיה כסף גם קנה באדמות העידית, אבל באדמה הזיבורית אלה היו החלקות שהיו מאחורי הבתים. יכול להסתדר? אז דיברנו על הבית, דיברנו על המבנים, ואנחנו יכולים להציל מיצר? אז בואו בבקשה אחריי. והריכוז הגדול ביותר של יהודים בגולה היה ברוסיה. וברוסיה באותם ימים יש מלך, הצאר אלכסנדר השני, והייתה מהפכה כנגד הצאר, במהפכה הזאת המלך נרצח ואש יהודיות. ואז החלו פוגרומים כנגד היהודים, קראו לזה פוגרומים סופות בנגב, ובשל הפוגרומים, אבל יותר בגלל המצב הכלכלי הקשה שנוצר,
כ2.5 מיליון יהודים עוזבים את רוסיה. לאן הולכים הרוב הגדול? לאמריקה, לארצות הברית. המשפחה שלי, למשל, סבא וסבתא שלי, משני הצדדים, עזבו את רוסיה והגיעו לארגנטינה בעקבות התוכניות של הברון הירש. היו כאלה שהגיעו לדרום אפריקה, היו כאלה שהגיעו לאוסטרליה, היו כאלה שהתפזרו באירופה, אבל היו גם כאלו שבאו לארץ ישראל, והם נקראו העלייה הראשונה. והעלייה הראשונה להבדיל מהיישוב הישן, הראייה שלהם הייתה ראייה לאומית. הם באו לכאן כדי להתיישב כאן, הם באו לכאן כדי להקים כאן מדינה. והם כותבים את זה בכתובים שלהם, יש לנו פה קטע מהתקנות של חברת בילו. מטרת חברת בילו להשיב את ישראל אל ארץ נחלת אבותיהם, לשאת את דגל הלאומיות. כלומר, לא לחכות לביאת המשיח, לגרום ליהודים לעלות לארץ ישראל, וכשהם יגיעו לארץ ישראל, להניף את דגל הלאומיות. אז תגידו לי, אוקיי, אלה בילויים, אבל בילויים היו קמצוץ, הם היו 50 מתוך ה-30,000 שהגיעו לארץ. נכון, אבל גם זלמן דוד לבונטין יהודי זקן אומר, המטרה היא להניח אבן פינה לבניין לעומתיהם. עוד לפני שהם מקימים את ראשון לציון, כבר ביפו הם קובעים את השם של המושבה אותה הם יקימו, מתוך הפסוק, ראשון לציון הנה הינם ולירושלים מבשרתם. עוד ביפו, עוד לפני עלייה לקרקע, הם כותבים תקנות שלאורם הם רוצים לחיות. ובתקנות הם אומרים, מטרת מייסדי המושבה להיטיב המצב החומרי והמוסרי של בני העדה, והיו למופת לאחינו בני ישראל הבאים לאחז בארץ. בצה ובפועל. הם יודעים שהם יהיו הנחשונים, הם יודעים שהם יהיו הראשונים ולאורם אנשים אחרים יחיו. כבר בתקנות הם כותבים שהלווה עד לטעת אילנות להטבת האוויר. בית מלאכת עיבוד אורות ודברים כאלה המזיקים להמושבה באווירו ובמימיו לא יעשה כלל. הם כותבים שעל הציבור לוותר על בגדי המשי ועל כל הלוקסוס והמותרות המחלים ממונם של ישראל. כלומר, האנשים האלה בעצם מדברים על צניעות, מדברים על חיים יהודיים, הם מדברים על הקמת בית כנסת, על הקמת מקווה, הם מדברים, הם בעצם מקימים כאן ישוב לחיות בערבות הדדית ולעזור זה לזה ולתמוך זה בזה ולחיות בעצם ביחד, אבל היישוב הוא יישוב עם ראייה קפיטליסטית. והם באים לאחז בקרקע, ואם אתם מסתכלים על התמונה הזאת, אתם הייתם בבית הכנסת, התמונה הזאת מצולמת מבית הכנסת מערבה, ככה. תסתכלו, תוך 3 שנים יש לנו יישוב עומד, בתים עומדים, בתים בני קומה אחת, בני 2 קומות, בתים מאבן. הם לא בנו מבלוקים, הייתה פה מחצבה ליד בית הכנסת, ראיתם את המדרגות שיורדות למטה לרחוב נחמה? המון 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 מדרגות, זו הייתה המחצבה. משם חצבו את האבנים, משם סיטטו את האבנים, בנו את הבתים. זו עבודה מאוד קשה בטכנולוגיה שהייתה באותם ימים, ותראו תוך 3 שנים עומד כאן יישוב עם רחוב רחב, עם מדרכה, עם סדרה של עצים, עם גינות סביב הבתים, ראייה אירופאית. מי שראה את המושבה, בתים תכלת, ורודים, צהבבים כאלה, צבעי פסטלים, וקסם מיופייה. לעומת הערי הקודש, לעומת הכפרים הערביים שהיו באותה תקופה, ראשון לציון הייתה פשוט בומבוניירה, הייתה פנינה, הייתה כל כך יפה. והאנשים האלה באים לנמל יפו ויש להם מטרה לקנות אדמה, אבל אין להם שפה והם לא יודעים כמה שווה הכסף שיש להם בכיס ולמי פונים ואת מי שואלים ועם מי מתייעצים, ומהר מאוד הם הבינו שלבד הם לא יצליחו, וזלמן דוד לבונטין מקים ביפו אגודה בשם ועד חלוצי ייסוד המעלה, ו17 משפחות מיותר מפחות נותנות את הכסף לזלמן דוד לבונטין, לך חפש בשבילנו אדמה. עכשיו, איפה בארץ ישראל יש אדמות פנויות? איפה שהיו ביצות ואיפה שהיו חולות.
איפה היו ביצות וחולות? פה, במישור החוף. מחדרה עד גדרה, כל מישור החוף היה ריק לחלוטין, כי היו בו ביצות והיו בו חולות, ואלה האדמות שעמדו למחירה, והיום זה בעצם המקום הכי הכי צפוף במדינת ישראל, אי אפשר להכניס סיכה, זה מה שנקרא המהפך הציוני במישור החוף. אדמה שהייתה ריקה לחלוטין בזכות המושבות, הפכה להיות המקום הכי הומה והכי צפוף. אז האנשים האלה, זלמן דוד לבונטין מקים את האגודה, והוא יוצא לחפש קרקע עבור אותם 17 משפחות שרוצות ביחד להקים יישוב. הוא מגיע פה לגבעה, הוא מסתכל לכיוון מערב, הוא רואה את הים, הוא מסתכל לכיוון מזרח, הוא רואה את הרי יהודה, והוא כותב ביומן שלו, והמקום היה שומם. אין בית ואף אין סוכה או מלונה במקשה, רק קוץ ודרדר הצמיח האדמה סביבותינו. הם קנו כאן 3,340 דונם של חול, בלי מים, אדמה שלא טובה לחקלאות. הם משלמים על האדמה הזאת 50,000 פרנק בזהב. וכבר בחודש אב הם חורשים את החולות והם זורעים חיטה כי... והוצאת לחם מן הארץ. הם עושים את כל הטעויות האפשריות. זורעים חיטה בחול בקיץ, חופרים באר בראש הגבעה, חופרים לעומק של 18 מטר, אין סימן של מים. מהר מאוד הם מבינים שהם צריכים עזרה. הם שולחים שליח את יוסף פיינברג לבקש עזרה כספית, ויוסף פיינברג, אחרי שהמון המון אנשים טרקו לו את הדלת, הוא מגיע לפריז, פוגש את הברון בנימין אדמון דה רוטשילד, ששומע את הסיפור שלו, מאוד מתרגש, מזיל דמעה, מוציא את הפנקס צ'קים ורושם לו 25,000 פרנק. וזו הייתה רק ההתחלה. מהרגע הזה יש אבא ליישוב. הוא זה שבנה את בית הכנסת, והוא זה שבנה את בית הספר, והוא זה שבנה את המרכז הרפואי, והוא זה שבנה את היקב, כי הוא אמר שלא מספיק חקלאות, שצריך גם תעשייה. והוא משלם עבור בהמות עבודה וכלי עבודה וספרי לימוד ומשכורות לכל העובדים. וכשמשהו לא מצליח, עוקרים, נוטעים משהו אחר. וכל הניסוי ותהייה הזה מתאפשר כי יש ספונסר שנותן ביד רחבה. אבל הברון רוטשילד נשאר לגור בפריז. אז כדי לשלוט כאן בעניינים, כדי בעצם לוודא שהכסף שהוא שולח הוא מושקע במקומות הנכונים, הוא שולח לכאן פקידים. והפקידים גרים בבית הכי מפואר במושבה, היום זה בית יד לבנים, ומעל הבלקון של בית הפקידות, כשהם לבושים במחלצותיהם הצרפתיות, הם הנחיתו פקודות. והם אמרו מה לגדל, ואת מי להסיק, ואת מי להכשיר להוראה, ומה ללמד בבית ספר, ופתאום אנשים הרגישו שגנבו להם את החלום. וואלה, חלמנו להיות עצמאים. חלמנו לנהל את החיים שלנו על פי הרעיונות שלנו. והנה, מנהלים לנו את החיים. אז יש כאלה שעוזבים, משפחת הייסמן עוזבת. יש כאלה שמורדים כנגד פקידי הברון, כמו הפיינדברגים בעצמם, כמו החנקינים, כמו הבלקינדים מהבילויים שהצטרפו חצי שנה מאוחר יותר. והם מוצאים את עצמם מעבר לדלת. כי מי שמעיז להתנגד לפקידי הברון, מגורש על פי צו הברון מהמושבה. והיו אנשים שאמרו שיש גם דרך ביניים. והדרך ביניים הזאת אומרת, זה לא זמן עכשיו לעשות מהפכות, כי אנחנו זקוקים לכסף של הברון, אבל מצד שני לא לוותר על החלום שלנו. ואם החלום שלנו זה להקים מדינה, מה אנחנו צריכים שקודם כל יהיה שלנו? קרקע. קרקע. איך הקרקע תהיה שלנו? זה לא מספיק. צריך לקנות אותה. מאיזה כסף נקנה אותה? לא מכספו של הברון שיוכל להגיד לנו מה לעשות עם האדמות האלה, אלא בכסף של כל העם היהודי באשר הוא שם. בשנת 1889, כאן בראשון לציון, בגבעת בית הקברות, הוקמה בחשאי אגודה בשם קרן קיימת. אני לא צריכה לספר לכם שכולנו, אתם ואני,
כל יום שישי תרמנו כסף בקופה של הקרן הקיימת, ומגרוש לגרוש גאלנו את אדמות ארץ ישראל. דונם פה ודונם... כן? לא, זה של הקרן קיימת לישראל. לא. חפש אותי בזה, הבנתי. דונם פה ודונם שם, רגב אחר רגב, כך נבדה אדמתם, מצפון עד נגב. אספר לך הילדה, וגם לך היה... מה, אתם לא מכירים את זה? איך בארץ ישראל אדמה נגאלת, דונם פה ודונם שם, רגב אחר רגב. אז יש לנו אדמה שקנינו בכספנו. יש לנו עם, כי אחרי העלייה הראשונה הגיעה גם עלייה שנייה, ועלייה שלישית, ועלייה רביעית, ועלייה חמישית, ועלייה גדולה. וכולם מדברים שפה אחת בזכות אליעזר בן יהודה. אז אם יש לנו טריטוריה ועליה חי עם שמדבר שפה אחת, יש לנו מדינה. ומדינה צריכה דגל, וצריכה המנון, וצריכה תרבות, וצריכה חינוך. וכל הדברים האלו נולדו כאן בראשון לציון, 60 שנה לפני שקמה מדינת ישראל. 60 שנה לפני שקמה מדינת ישראל, כאן הניפו דגל כחול לבן ומגן דוד במרכזו. כאן שרו את התקווה, שינו את המילים, התאימו מנגינה, אתם תשמעו את כל הסיפור, ומכאן הוא יצא והפך להיות ההמנון הלאומי. כאן לימדו את כל המקצועות בבית הספר העברי ובגן הילדים העברי הראשון, וכל המקצועות בשפה העברית. כאן קיימו אספות בבית העם בשפה העברית, כתבו פרוטוקולים בשפה העברית. האורקסטרה, תזמורת של ראשון לציון, ניגנה שירים עבריים, והכל התנהל כאן כמו מדינה קטנה באימפריה הטורקית 60 שנה לפני שקמה מדינת ישראל. ולכן ראשון לציון כל כך חשובה. יופי, בואו לדגם של מרכז המושבה. בעצם כל החלק הזה זה המוזיאון היום. כל החלק הזה, כל הריבוע הזה זה המוזיאון היום. עכשיו, אנחנו רואים, כמו שאמרתי לכם, את הרחוב הראשי שעולה לראש הגבעה, בראש הגבעה בית הכנסת, והבתים לצידי הרחוב וחלקות אדמה מאחורה. יש לנו פה כמה דברים נחמדים להשמיע, אבל אני רוצה שתשירו איתי, אני לא שרה לבן. ושוב אדוני את שיבת ציון, היינו כחולמים. אז ימלא צחוק פינו, ולשוננו רינה. יש לנו כל בית פה. רגע. יד אחורה. אחורה. שנייה. ימינה. בית הספר. עברית בבית, עברית בחוץ. אני אלמד אותך, לא מצלמים ככה, מצלמים ככה, גובה הרחוב, זה הבדל עצום. עברית בכל מקום, עברית בעברית. אז כפי שאמרתי לכם, היו כאן הרבה מרידות כנגד פקידי הברון. 1887 היה פה מרד כמעט מלחמה, הביאו לפה פלוגה של חיילים טורקים כדי לדכא את המרד, עד כדי כך. והברון שומע בפריז שמורדים כנגדו, אני שולח כסף ומורדים בי, אני רוצה להבין מה קורה כאן. והוא לא מודיע על בואו והוא בא באישון לילה, והוא מגיע, השנה היא 1887,
והקגבי עבד פה טוב, גילו שהברון צריך להגיע, מחכים לו בכניסה למושבה, כולם עומדים בחושך עם לפידים ומחכים לברון ולברונית, והוא אומר להם, לילה, תלכו אתם לישון, אני אלך לישון, בבוקר נשוחח, הייתה לי נסיעה ארוכה, וזה היה ליל שימורים, הוא לא ישן, הם לא ישנו, כל הלילה הוא היה מציץ ככה דרך החבילון של בית הפקידות, ורואה את האנשים עומדים עם הלפידים בחוץ, והפחד הזה, מה יהיה אם הברון יעזוב אותנו עכשיו, ממה נתפרנס, איך נחיה? ובבוקר הוא אומר, תשמעו, לא ישנתי כל הלילה, אני עולה על סוס, אני ארכב לי קצת במושבות מסביב, אני אחזור בצהריים ואז נשוחח. וכשהוא רוכב על הסוס, הוא מגיע לאיזו מושבה נידחת, והוא רואה שם עיקרים לבושים בבגדים כבדים, שעובדים את אדמתם בזיעת אפיים, ממש כאילו העתיקו אותם מאיזה כפר נידח ברוסיה, והם עובדים בכל הרצינות שלהם ובכל ההתמדה שלהם, והוא כל כך מבסוט, הוא נותן להם במתנה את השם של אמא שלו. וכך עקרון הפכה להיות מזכרת בתיה. ואז שהוא חוזר למושבה, הוא אומר, מה קרה? היה כל כך קשה הסיפור הזה? ואז הוא חוזר למושבה והוא אומר להם, רציתי לתת את השם הזה לכם, אבל כיוון שמרדתם בי, נתתי את זה למושבה שמצאה חן בעיני יותר. הבן של שליט, נער בן 16, הוא כתב את השיר הזה לכבוד ההחלטה של הברון. האח ראשון לציון, עיר כוננו ידינו, למענך סבלנו, שפכנו דמינו. ראשון לציון זה שמה וזה שמנו, יקום אף יישאר לנצח. בבר זה לוחרות, הלוח ליבנו, לנצח, לנצח, עד שנות דור ודור. אנחנו נורא שמחים שנתת את זה למזכרת בתיה לעקרון, ולא העמדת אותנו בניסיון הזה שהיינו צריכים להגיד לא, כי אנחנו בחרנו בשם ראשון לציון, והייתה לנו כוונה עם בחירת השם ראשון לציון, וכך בא לציון גולם. שקראו את בית הכנסת, זה שם אשתו או משהו. שם, בזיכון יעקב, בסדר, מספיק, קיבל מספיק, קיבל רחוב ראשי. איך קוראים לרחוב הזה? רחוב רוטשילד. זה, המייסדים. המייסדים, אחד העם, היה קודם הרצל, אבל אז שהגיע אחד העם, שינו את השם. כן, אבל נכון. בסדר, זה הרצל. שיר שחיבר יחיאל מיכל פינס לכבוד חנוכת הבית של פריימן. חושו אחים חושו, הרימו פעמינו, תושו אחים תושו לארץ אבותינו. לא לנו המנוחה, לא לנו המרגוע, בארץ הקדוחה, בשולט אזרוע. איזה מילים היו לשירים פעם, משהו, זה כמו רוצי שמוליק, קורא לך, אותו דבר. יאללה חברים, תזכרו את שיר המעלות, כי אנחנו נדבר עליו בתקווה, בואו. זה האורקסטרה של ראשון מנגנת. הסימפונית. בואו טיפה תיכנסו עוד. ואנחנו ירדנו למרתף ביתו של שרגה פייבל הייסמן. זה ממש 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 הבית הראשון שנבנה במושבה. ואת הבית הזה, כשאנחנו קיבלנו אותו לידיים, העירייה רכשה אותו, שיפצה אותו, ואז הקדשנו אותו לשני נושאים שאנחנו מאוד מאוד גאים בהם, נושא ההמנון הלאומי שנולד כאן, ונושא הדגל שזאת הארוחה הבאה שלנו. אז כל בית היה לו מרתף, ובמרתף הם שמרו דברי מזון לאורך זמן. כנראה שהיו כאן שקים של אורז ו... עדשים וחביות של שמן, אבל לצד כל אותם מצרכים התגורר במשך כשנה מחבר התקווה נפתלי הרץ אימבר. איך אנחנו יודעים את זה? כי נפתלי הרץ אימבר כתב את זה בעיתון החבצלת, והוא מספר לפני שנתיים תקפתני מחלה עזה ואיומה בירושלים. כאשר חלפה מחלתי
אמרו הרופאים כי נחוץ לי לעזוב ירושלים להחליף האוויר, ואדון אוליפנט שלחני לאדון הייסמן לשבת בביתו שלושה ירחים בהמושב ראשון לציון, וזה לי שלוש רגלים אשר הייתי שם משך שנתיים שנים. כלומר, הוא בא לשלושה חודשים ונשאר שלושה רגלים מתוך שנתיים שנים. אז בתקופה שהוא חי כאן הוא כותב שיר על ראשון לציון, ואנחנו רואים כאן את ההתפתחות הגדולה שחלו בראשון לציון. גם הוא כותב במלאל, בשם אין הקורא לפנים נודעה, ארץ שוממה גם עזובה, ראשון לציון עתה נקראה, ולעדן היא ארץ תלעובה. ובמקום לפנים נחשים ופתנים, תחת חרול וסירפד נהקו, יא עמדואטה זיתים וכפנים, ותים ובתים יחד דבקו. אז זה השיר. ואז הוא כותב עוד שיר ועוד שיר ועוד שיר, וכשיש לו הרבה שירים, מוציא לאור ספר בשם ברקאי. ובספר מופיע השיר תקוותינו, ולשיר תשעה בתים. תשעה בתים שהם משפט אחד, ארוך ארוך ארוך, של תנאי. הבית הראשון אומר כך, עוד לא עבדה תקוותינו התקווה נושנה, משוב לארץ אבותינו, לעיר בדוד חנה. מכאן כל בית מתחיל בצמד המילים כל עוד. כל עוד בלבבו שם פנימה, כל עוד דמעות מעינינו, כל עוד חומות מחמדנו, כל עוד הירדן בגאון, כל עוד שם עלי דרכיים, כל עוד שם הדמעות טהורות, כל עוד רגש אהבת הלאום. והבית האחרון סוגר ואומר, שמעו אחי בארצות נודי את כל אחד חוזינו, כי רק עם אחרון היהודי גם אחרית תקוותינו. כלומר, כל עוד כל הדברים האלה מתקיימים, כל עוד יש יהודים בעולם שבוכים, מתגעגעים, מצפים, התקווה תימשך. על זה מדבר השיר, עשרה בתים של תקווה וכמיהה לחזור לארץ הקודש. יש מילים, אין מנגינה. מגיע לכאן בחור בשם שמואל כהן, הוא בא מרומניה, אומר למה לא שרים? אם אנחנו רוצים להטמיע את השפה העברית, אנחנו צריכים לקחת מילים של משוררים צעירים שכל יום כותבים פה שירים, אתם יודעים שאנשים רעבים כותבים הרבה, ולהתאים להם מנגינות מבית אבא ולהתחיל לשיר. אדם שהוא שר, אז הוא בעצם, השפה מחלחלת יותר טוב. לקחת שני הבתים הראשונים, התאים להם לחן עגלונים רומני, קארול קובוי, העגלה והשברים. זה השיר. גלה וסוס. הויסה, הויסה. עכשיו תראו איך אני מתאימה את זה למילים. כל עוד בלבבו שם פנימה, נפש יהודי הומיה, ולפתי מזרח קדימה אינו לציון צופיה. עוד לא עבדה תקוותנו התקווה הנושנה, משוב לארץ אבותינו, לעיר בדוד חנה. משוב לארץ אבותינו, לעיר בדוד חנה. והשיר הזה תפס. הם שרו את זה בדרך לעבודה, הם שרו את זה בחזרה מהעבודה, הם שרו את זה כשבנו את רחובות, הפועלים היו יוצאים בבוקר לעבודה, וזה מה שהם שרו בדרך. כל כך הרבה פעמים הם שרו את זה שהשיר יצא מגבולות הארץ והגיע לקונגרס הציוני.
השנה היא 1903. פרעות אמרנו בקישינב. ואז הרצל מגיע, מכנס את הקונגרס בבאזל, קונגרס הבוכים מה שנקרא, ואין לו פתרון. הוא אומר, לא הצלחתי לרכוש את הצ'רטר לארץ ישראל מידי הסולטן הטורקי, לא הצלחתי לקבל את העדתו של וילהלם הקיסר הגרמני, והנה עוד פעם פוגרומים, והנה עוד פעם רודפים את היהודים, ואין לי פתרון לעם היהודי. ואז הוא פונה לבריטים, והבריטים מציעים לו את אוגנדה כמושבה בריטית, כמקלט זמני. והרצל עולה על הדוכן ומציג את הרעיון שלו, והוא היה בטוח שהוא יקבל מחיאות כפיים, אבל כל האנשים נעמדים על הרגליים, מצביעים עליו באצבע וקוראים לו בוגד. איך אתה מעלה בדעתך רעיון אבילי כזה לקחת אותנו לאוגנדה, כשאנחנו כל שנה אומרים בשנה הבאה בירושלים הבנויה? הם לא הסתפקו בזה, הם שרו את השיר הזה בהדגשת המילים עין לציון צופיה. העיניים שלנו מופנות לירושלים, ואנחנו לא מוכנים להתפשר על שום אלטרנטיבה אחרת. מאותו קונגרס והלאה סיימו את כל הקונגרסים בשירת התקווה, והוא הפך להיות ההמנון של התנועה הציונית. המורים של בית ספר חביב ערכו בו במהלך השנים כמה שינויים קלים, אבל השינוי הגדול היה שינוי של מטמן כהן. מטמן כהן, מייסד גימנסיה הרצליה, היה מורה כאן, היה מנהל כאן, רצה להקים כאן את הגימנסיה, כי הוא אמר בית ספר, גן ילדים עברי ראשון, בית ספר עברי ראשון, צריך גם גימנסיה עברית ראשונה. אבל איכשהו באותה תקופה, האנשים שעמדו בראש הוועד היו יותר שמרנים ופחדו להעיז, ולכן לא קיבלו את הדרישות שלו, והוא יצא בטריקת דלת והלך והקים את הגימנסיה ביפו. אבל מה? אבל לפני שהוא הקים את הגימנסיה ביפו, לפני שהוא עזב, אז הוא שינה את המילים. הוא אמר, אם השיר הזה הפך להיות המנון של התנועה הציונית, צריך לשנות את המילים. והוא כותב כך: כל עוד בלב פנימה נפש יהודי הומיה, ולפעתי מזרח קדימה עין לציון צופיה, עוד לא עבד תקוותנו. זה של אימבר. כל עוד הלב מתרגש והעיניים מופנות לציון, התקווה לא תובד. איזה תקווה, כותב אימבר? התקווה הנושנה. אומרים המורים, אבל אנחנו יודעים להגדיר את זה בשנים. בשנת 70 גלינו מהארץ, ב-1882 החלה החזרה לארץ. יש לנו זמן נתון של 2,000 שנים פחות או יותר, שבהם היינו בגולה וקיווינו לחזור לארץ אבותינו. התקווה בת שנות, הנה אנחנו אומרים היום בת שנות, הם שינו משנות 2000, היו כל מיני שינויים. איזה תקווה, כותב אימבר, לשוב לארץ אבותינו? אבל אנחנו כבר פה, הקמנו בתים, קנינו אדמות, הקמנו יישובים. מה שאין לנו עדיין זה את החופש שלנו, את העצמאות שלנו, להיות עם חופשי בארצנו. לאן לשוב, כותב אימבר? לעיר בדוד חנה. אנחנו לא מסתפקים בעיר דוד, ארץ ציון וירושלים. אז כאן בראשון לציון גם נבחרו הבתים, גם הותאמה המנגינה, גם שונו המילים. חצי מהתקווה נכתבה כאן בראשון לציון, ולא על ידי נפתלי הרצימבר. ונפתלי הרצימבר כתב, אמר, אני דיברתי את המילים והעם השיב לי בשיר. כלומר, אני כתבתי את המילים, אבל מי שהפך את השיר הזה להמנון זה העם. ומתי כנסת ישראל חוקקה בחוק שהתקווה זה ההמנון הלאומי שלנו? רק בשנת 2004. וכי למה? הדגל והסמל היה ב-1949. למה התקווה הייתה צריכה לחכות כל כך הרבה שנים? למה? ניסו אולי לקעקע את השיר, ניסו לשנות בו דברים? לא, כי דוד בן גוריון רצה קואליציה, רצה להקים מדינה, ולהמנון הייתה התנגדות של תנועת המזרחי. איזה שיר הם רצו? את שיר המעלות. ולכן אמר בן גוריון, בוא נחליט שלא נחליט ונשאיר את זה ככה. אז בכל מעמד שערות התקווה וכל זה, אבל לא הוחלט על זה בחוק.
ומה שרים בבתי כנסת ביום העצמאות? את שיר המעלות בלחן של התקווה. ובזה אנחנו נסיים. שיר המעלות ושוב אדוני את שיבת ציון היינו כחולמים אז ימלא צחוק פינו ולשוננו רינה אז יאמרו הגויים יגדיל אדוני לעשות עם אלה יגדיל אדוני לעשות עמנו היינו שמחים. כל הכבוד לכם. אנחנו עולים לדגל. וכמו שאמרתי לכם, את החלק הזה של הבית אנחנו הקדשנו לנושא של הדגל. אז כשמלאו לראשון לציון 3 שנים, אז הם החליטו שהגיע הזמן להתחיל איזושהי מסורת של חגיגות למושבה. התוכנית הייתה להוציא את הילדים מהתלמוד תורה, בית ספר עדיין לא היה, לעשות, לשלוח אותם להתקלח, שזה גם כן לא היה אירוע יומיומי להתקלח, כשאין מים לא מתקלחים כל יום, ולהלביש אותם בחולצות לבנות, לספר להם איזושהי הכנה רוחנית, לספר להם את סיפור העלייה לקרקע, ואז לעשות תהלוכה שתצא מבית הכנסת, ותרד במורד הרחוב ותגיע עד לבית הפקידות שהיה אז ברחוב מוליבר, שזה איפשהו בסוף הרחוב, ושם יושב באותו יום הפקיד הראשי של הברון, שמואל הירש, ואחד הילדים, רפופורט, של בית רפופורט, שהוא התאמן על זה חודש ימים, הוא היה צריך להגיד, לבקש מהפקיד שיבנה להם בית ספר. ובאמת שנה אחרי זה קם בית ספר חביב, 1886 הוא קם כבית ספר שלימדו בו את כל המקצועות, עדיין ביידיש וצרפתית היה, אבל 1888 כשמגיע לכאן דוד יודילוביץ', אז הבית ספר הופך להיות בעצם כולו בשפה העברית, את כל המקצועות בשפה העברית. וזו הייתה התוכנית, אבל בראש התהלוכה הם רצו לשאת דגל, כי איך עושים תהלוכה בלי דגל? אז המשימה הוטלה לשניים האלה. עכשיו, מי זה האנשים האלה? פאני מיירוביץ' היא ביתו של המייסד זאב אברמוביץ', שלאבא שלה בפטרסבורג היה מפעל לטליתות. והיא נשואה למנשה מיירוביץ', אחרון הבילויים. וישראל בלקין הוא מנהיג תנועת בילו, והוא בעצמו, יש לו זכויות גדולות, הוא מורה ומחנך ומנהל בית ספר, והביא את היתומים מקישינב ובנה את קריית ספר ואת בן שמן, וחוקר את ארץ ישראל, גיאוגרף. הייתה לו מין אידאה כזאת שהוא הגיע לכפרים בצפון, הוא ראה על הבתים מגן דודים וכל מיני מנורות, כל מיני דברים כאלה, ואז הוא אמר שכנראה שהערבים, שיש הרבה ערבים בארץ בעצם, שהם יהודים שהתאסלמו בתקופה שבעצם השלטון הערבי שלט כאן בארץ ישראל. והוא אח של פאני פיינברג, אמא של אבשלום פיינברג, הוא אח של אולגה חנקין המיילדת כן, והוא אח של אלכסנדרה שהייתה רופאה ראשונה בארץ ישראל. מי עוד? הוא אח של שמשון בלקין, אבא של נעמן בלקין ואיתן בלקין ממחתרת נילי. כך שבאמת זו משפחה שכל הילדים למדו, גם בנים וגם בנות למדו חינוך אוניברסיטאי, כולם הגיעו באמת להשכלה גבוהה. אז הם יושבים ביחד וחושבים איזה דגל הם עושים, והנה חוזר זאב אברמוביץ' מבית הכנסת, והוא מניח את הטלית שלו על הכיסא. והנה חפץ
שמסמל לנו את הדת היהודית, שמסמל לנו את המסורת. זה מה ששמר עלינו במשך 2000 שנה כעם, למרות שגלינו לכל עבר. למרות שגלינו לכל עבר, יהודים בכל העולם חגגו את אותם חגים, למדו את אותה תורה, אכלו פחות או יותר את אותם מאכלים, והתנהגו כעם למרות שלא חיו על אדמה אחת. ולכן על הטלית יש קונצנזוס, יש בעצם הסכמה, והיא ראויה להפוך להיות סמל הקוממיות שלנו. לקחו את הפסים של הטלית, לקחו את המגן דוד. למה מגן דוד? מה זה המגן דוד? מגן דוד. על פי המסורת היהודית, לדוד המלך היה מגן. כשהוא היה נלחם עם הפלישתים, הוא היה הולך עם החרב, עם הכידון והמגן. ועל פי המסורת, על המגן שלו, היה את הסמל הזה. אממה, בשום חפירות ארכיאולוגיות לא מצאו את המגן של דוד המלך. יותר מזה, לא מצאו מגן דוד כסמל יהודי בכלל. יותר מזה, הודו ויפן מלאות במגן דודים שאין להם שום קשר ליהדות. אבל זה מדע. וזה מסורת. והמסורת ניצחה. וכשנתנו ליהודים הזדמנות בפראג ב-1460 ומשהו להניף דגל, הם הניפו דגל לבן ומגן דוד במרכזו. והקשר עם המגן דוד הלך והתחזק כל כך, שכל התנועות הציוניות שקמו במאה ה-19 השתמשו במגן דוד כחלק מהסמל שלהם, כולל הבילויים שהראיתי לכם את הסמל שלהם בחדר הראשון. כן. מה המקור של הפסים על הטלית? הפסים? כן, למה על הטלית יש פסים? למה על הטלית יש פסים? הכותונת של הכהן הגדול, התוגות, זה יותר תוגות כאלה שהיו הולכים היהודים, בהתחלה זה היה הרי עם הציצית, הפס תחלת, עם הציצית שהיו הולכים עם הטלית, אל תתפסי אותי במילה, זה, פעם קראתי את זה, למדתי את זה, אבל כיוון שאני לא מחוברת לזה כל כך, אז לא התעמקתי בזה. אני יודעת שהם עברו מהטלית קטן, הם עברו למין תוגות כאלה שהיהודים היו הולכים, אבל התוגות היו הפסים האלה. משהו כזה. תחקרו את זה. יש לכם משימה. אז כותב ישראל בלקין מכתב לזאב דובנוב, ובין הדברים שלו הוא אומר, ואני ופני מיירוביץ' היינו תרוכים בינתיים בעשיית דגל, וזאת דמות הדגל אשר עשינו. יריית אריג לבנה, 2-2 רצועות של תכלת משני קצותיה, דוגמת הטלית שלנו ומגן דוד של תכלת באמצע. 1885, כאן בראשון לציון, הונף דגל כחול לבן ומגן דוד במרכזו לראשונה. על נס ציון נדבר עוד מעט. יואי, זה כיף החושך. בשנת 1885, כאן בראשון ציון. 6 שנים אחר כך, מיכאל אלפרין, שהיה פועל כאן בראשון לציון, והברון זרק אותו מפה לכל הרוחות, כי הוא כתב בעיתונות כנגד הברון רוטשילד. אז הוא, היה איזה אירוע בנס ציונה, חנוכת הבית הראשון, הולדת הילד הבכור, ופתאום מגיע ג'ינג'י, רחוב על סוס, טלטלים, והוא קופץ עם הסוס שלו מעל המדורה, הייתה לו מין אבאיה כזאת, והוא מוציא חרב, חותך לעצמו את פוצע את היד שלו, אומר, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשני לחיקי, ועם היד השוטט דם הוא מוציא דגל ואומר, זה יהיה דגלנו. והדגל היה כחול לבן, והמרכז היה מגן דוד מזהב, והיה כתוב עליו סו נס ציונה. והוא אומר, וזה יהיה צבאנו, והוא מראה מאחורה, רחבו אחריו פרשים, הוא קנה להם מדים וסוסים, וזה מבחינתו היה ההתחלה של
הצבא העברי שיכבוש את ארץ ישראל מידי הטורקים, מידי האימפריה הטורקית. וזה היה אירוע מאוד מאוד סנסציוני, ובאמת באו אורחים ושמעו על זה בכל עבר. ולמזלה של נס ציונה היה ראש עיר באמת שהוא, מבחינתי, ככה מחנכים דור, שהוא כל כיכר שבנה בנס ציונה, הוא שם את הדגל, וכל ילד בנס ציונה ידע שכאן הוא נף לראשונה דגל כחול לבן, והמנונים, וחינוך, וזה. אבל מה לעשות שזה לא נכון? מה לעשות שזה אצלנו קרה 6 שנים קודם? אז אני כל הזמן אומרת שאנחנו חייבים כאן מונומנט, כי אם לא יהיה פה מונומנט, אז אף אחד, מי שלא נכנס למוזיאון, הוא לא יודע. אבל פה זה קרה לראשונה. ו6 שנים אחרי נס ציונה, היה את הקונגרס הציוני הראשון. ואז הרצל הציע דגל לבן עם 7 כוכבים מזהב, כנגד 7 שעות עבודה. ודוד וולפסון אמר לו, הרצל יקירי, יהודים לא ילכו אחרי דגל עם כוכבים. כבר יש לנו דגל, הטלית שאנחנו מתעטפים ביום-יום, בזמן תפילתנו. אז בעצם, מי שקבע את הדגל של התנועה הציונית, היה דוד וולפסון. וכשקמה המדינה, וחיפשו דגל, לא בצורה אוטומטית, אבל אחרי כל מיני מכרזים והצעות וכל זה, בסופו של דבר, החליטו על הדגל הציוני והפכו אותו לדגל הלאומי שלנו. אותו דגל שהונף בראשון לציון בשנת 1885. נכון, הוא לא מדויק, אבל החיבור של הפסים כחול לבן עם מגן דוד התחיל פה. כן. ט"ו באב זה עדיין יום חג פה? ט"ו באב זה מה? יום חג פה, עדיין? ט"ו באב זה יום הקמתה של ראשון לציון. יש בעיה עם התאריך, כי זה בחופש הגדול. אבל נושאים שבת חזנות. בחופש הגדול, אין לך בתי ספר, אם את לא עושה חגיגה, אם את רוצה לעשות, לציין אירוע חגיגות לראשון, ואין לך בית ספר ומורים וילדים, איבדת את המומנטום. אז מה שעשינו, לקחנו את כ"ח באדר, שזה יום של הקמת ועד חלוצי יסוד המעלה, שזה הוועד שהקים את ראשון לציון, ואנחנו עולים עם תלמידים לקברי המייסדים, וילדים קוראים מסכת וכל זה. אבל כ"ח באדר. כ"ח באדר. וט"ו באב זה חג האהבה. אז מוכרים קונדומים פה ברחוב. העירייה מממנת שבת חזנות בחג התרבות. הייתי פה השנה. והשנה ט"ו באב לא נפל בשבת. לצד הקונדומים או לא לצד הקונדומים? טוב. ט"ו באב, הם מממנים פה, זה הפקה של איזה 100,000 שקל. אוקיי, אבל מה זה קשור? לכבוד יום הולדת של ראשון לציון. כן. העירייה מממנת פה את כל ההפקה. של חזנות? של חזנות, הופכים את חל התרבות לתפילת שחרית ומוסף בשבת. אבל איך זה קשור לט"ו באב? כי זה ט"ו באב. למה העירייה תיתן לזה כסף? כי זה יום היווסדו. אוקיי, אבל לא הבנתי את הקשר בין החזנות, לא, בין החזנות לבין הזה, לבין ה... לכבוד החג, בט"ו באב. זה כמו חוק מי. טוב, חברים, עוד דבר אחד שלא דיברנו עליו לפני שאנחנו הולכים לאליעזר בן יהודה, זה שנשים, ב-1919 היו כאן בחירות במושבה. אחרי מאבק של 2 שנים, נשים כאן קיבלו יכולת, זכות לבחור ולהיבחר. ובבחירות של 1919, שני המקומות הראשונים היו של נשים, נחמה פוחצ'בסקי ועדינה קהנסקי. כלומר, ניצחון יותר מזה לא יכול היה להיות. וגם אישה ראשונה שכיהנה בתור ראשת עיר, חנה לוין, כאן בראשון לציון, 1956 עד 1960, תקופה הכי קשה בראשון לציון, מעברות, אין כסף למדינה, בראשון לציון יש 2 מעברות גדולות, היא שילשה את האוכלוסייה שלה, ואין מאיפה לשלם שום דבר, והיא זו שהנהיגה כאן כוס חלב לילדים בבית ספר,
כי היא ידעה שיש הרבה ילדים שבאים בלי ארוחת בוקר, והיא זו שחיברה את ראשון לציון לים, רחוב משה דיין של היום, והייתה אחלה גבר. יש איזו הרגשה מיוחדת בבתי ספר למורשת של ראשון או לא? מותר לי לבכות? נס ציונה מביאים את כל התלמידים שלהם לבית הראשונים על חשבון העירייה. ראשון לציון, אם הם ירצו, יבואו. אם לא ירצו, לא יבואו. יש להם תקציב, והם החליטו מה לעשות עם התקציב. אז אנחנו משווקים, ואנחנו משתדלים. ואני אגיד לכם בכנות שרוב בתי הספר כן מגיעים, אבל לא כולם. אבל לא כולם. למזלי, תאגיד מניב מממן לנו תוכנית שעוסקת במים, וכיוון שאנחנו מדריכים אותה, אז אנחנו מתחילים מהבאר ההיסטורית. מגיעים לאגמים, אז דרך הדלת האחורית אנחנו מכניסים את ההיסטוריה של ראשון לציון, ולזה כולם באים. כי זה בחינם. אותו דבר בפתח תקווה. לפתח תקווה אין מה להראות. לא נשאר שום דבר. מה לעשות? הרסו הכל? זה לא משנה. מבחינת חינוך, בפתח תקווה ילדים לומדים שהם המושבות. זה לא פתח תקווה של היום, זה סיפור ארוך, זה לא משנה. זה לא שהם לומדים, נכון, לא נכון, בגלל המשפחות. ומי הייתה הם המושבות באמת? גיאוני, גיאוני כמה חודשים לפני פתח תקווה. אני מדברת על הסיבוב הראשון, אני מדברת על הסיבוב השני, פתח תקווה בכלל לא קמה בפתח תקווה, היא בכלל ביהוד, יאללה, בואו נלך לראות את אליעזר בן יהודה. גורדון, זאב גורדון. הוא בונה את הבית הזה ב-1891, הוא היה סוחר עשיר בוורשה. והוא בונה בית בסדר גודל שלא היה כדוגמתו, עד כדי כך שהברון רוטשילד כותב, לא בשביל זה אני שולח כסף, בשביל שתבנו היכלות. ואז הוא אמר, אני לא בניתי את הבית הזה מהכסף שאתה נתת לי, אני עיקר עצמאי. והמון המון אנשים זוכרים שהם גרו כאן, במיוחד מהמורים של בית ספר חביב, היו סוחרים פה חדרים, כי היו פה באמת המון המון דירות, גם בחצר היו עוד מבנים. החתן שלו, צבי, שמואל צבי הולצמן. מוכר לכם השם? הולצמן. גוש עציון. יפה, הולצמן על שמו גוש עציון. הפרדסים. אז הוא הביא... יש פרדסים פה, והפרדסים שם. אז הוא הביא את כל הסופטרופים לארץ, את האבוקדות, פרסמון, ובאחד המסעות שלו הוא מביא מסודן אפרוחים של יענים. והוא מביא אותם פה לחותן שלו. והוא שמים את זה פה במכלאה, את האפרוחים, והפכו להיות יענים, והוא השתתף בכמה תחרויות, זכה לפרסים, כלומר זו הייתה תעשייה ממש מוצלחת של נוצות, ואני לא אספר לכם את המוות הטרגי שלהם, כי זה סיפור סתם עצוב, אבל זאב גורדון בשלב מסוים עובר לתל אביב, והוא מזכיר את הבית הזה למשפחת לונדון, ומשפחת לונדון הופכת את חלק מהבית למלון. ולכן בחזית אתם תראו את הכתובת מלון פנסיון לונדון. עכשיו זה בית מאוד מאוד מפואר, אתם תראו, אנחנו חשפנו פה קטע קטן, אבל אתם תראו בחדרים האחרים, יש המון המון ציורי קיר, כי זו הייתה האופנה באותם ימים. אחר כך כיסו את זה בשכבות של טיח, ברגע שזה כבר לא היה מקובל, וברגע שהתחילו לשפץ פה את המבנה, הורידו... כמויות גדולות של טיח כדי להגיע לציורי קיר. אולי אני אראה את זה כאן כשאנחנו ברור, כי אחר כך נצא לחושב. מלון לונדון, כן. נפתח מחדש בראשון לציון, מלון לונדון, חדרים מרווחים, נקיים ויפים. יפה. חפרתי, אמרתי לך. עכשיו אנחנו הפכנו את הבניין הזה לתערוכות מתחלפות, והתערוכה היום זה בסלון של בן יהודה, ראשון לציון ובן יהודה אהבה עברית, והטריגר להכנת התערוכה הזאת זה כי האקדמיה ללשון העברית נמצאת בשיפוצים, והם היו צריכים מקום
ריהוט. אז אנחנו הסכמנו לקבל את הריהוט, וסביב הריהוט של אליעזר בן יהודה יצרנו את התערוכה, כאשר הדגש שלנו זה על הקשר בין אליעזר בן יהודה לבין ראשון לציון, סיפור אהבה עברית באמת, כי אתם תראו בהמשך. אולי ישאירו את זה. אבל הסמבר לא דמספק. לא, אבל פה אתם יכולים לראות את את הצדפים שמשובצים, את הארבסקות. זה אני לא עושה, כי זה ארוך, זה סיפורים ארוכים. פה יש זיכרונות של חמדה וזיכרונות של איתמר. יש לנו פה עיתון, רציתי להראות לו, הנה, עיתון האור. בואנה, בואנה, איפה חכם ציון? חכם ציון! זה העיתון שלו שהוא פשט הרגל, נכון? כי מהר? זה תלוי מאיזה מלאזור. רון? קיבלת זימון. בבקשה, עיתון האור. כמו נקרא קטעים מתוך האור. אלף ולא א'. כן, יפה. יפה. אוקיי. בסדר, חוזר בי. אצל בן יהודה היה מקובל. אז פה אנחנו רואים איך העברית הופכת להיות נחלת הכל. הנה יש לנו את העיתון ילדים, עולם קטון. זה אחד הספרים בעצם של ישראל בלקין, שהוא כותב על החי ועל הצומח ועל הגיאוגרפיה של ארץ ישראל. עיתונים, תעודות, גיליון לימודים, כאילו הכל, הכל, הכל בעברית. צריך לשים לב שראינו קודם, בן יהודה כותב מאמרים כדי להאדיר את, או לקדם את הוראת העברית וכן הלאה. הוא כותב את זה כבר בעיתונים שכתובים בעברית. זאת אומרת, זה לא שלא הייתה עברית כשפת חול עד בן יהודה והוא יצר משהו חדש. הוא נכנס לתוך גל שכבר היה קיים, חיזק אותו מאוד, נתן לו כיוון, נתן לו חזון מנוסח, מה שלא היה לפני כן, הוביל את הגל הזה, אבל הוא לא המציא את התחייה של הלשון העברית. זה היה קיים כבר לפחות 50 שנה לפניו. מי? על ידי מי? כל מיני, עשרות ומאות אנשים. אי אפשר לשים את האצבע, אי אפשר לשים את האצבע על בן אדם אחד ולהגיד, לא, הוא המחולל. שלה. אוקיי. ב-1982, כשמלאו לראשון 100 שנה, אז מתנה לעיר, פתחו את המוזיאון. לא היה בצורה כזאת. מה? לא, הוא לא היה בצורה כזאת, הוא היה יותר מצומצם, הרחיבו אותו, כן, הרחיבו. והם כל הזמן מוסיפים ומוסיפים, ובית לונדון נוסף, וכן, כן. מה אתם אומרים? כולם הגיעו? רון? איפה רון למשל? נחיתה מהחוויה של ההדרכה שקיבלנו פה. אנחנו יוצאים, משלימים את הסיבוב חזרה ליקב. יש לי עוד שניים, שלושה דברים להראות לכם. בואו נתקדם. אז אנחנו עומדים, שהוא היה בעצם מין גרופי כזה במרכאות של אליעזר בן יהודה, מהחסידים של בן יהודה, ואין יותר תרגום עברית מיידיש. מעכשיו זה עברית מעברית. אנחנו חייבים להסתדר בשפה העברית, אף מילה לא בשפה אחרת. והוא אומר,
חצאי אילמים היינו, דיברנו בידיים, ולפעמים נפלטה מילה ביידיש או לועזית מהפה. ואף על פי כן גזר המורה על התלמידים והתלמידות. עברית, עברית בבית, עברית בחוץ, אין בבקעה, אין בער, אין בשדה ואין בכפר. עברית בכל מקום. וככה מנחילים לתלמידים את השפה העברית, הם חוזרים הביתה, הם מדברים עם המשפחות שלהם עברית, וככה נפוצה בעצם השפה העברית. בבית ספר הזה למדה שושנה דמרי בין השאר, אוקיי? בואו נתקדם. המלון, סליחה. המלון, מלון לונדון, מלון ופנסיון לונדון, הראיתי לכם את המודעה שלהם באור שם, אוקיי? מלון ופנסיון לונדון, גם מבנה שעבר שימור, במסגרת השימור הם קצת שינו, למשל, הם פרצו פה את הקיר הזה, זה ברור לנו שלא היה, שזה היה קיר סגור, אוקיי? אז כדי לעשות כניסה למוזיאון הזה, אז הם כאן פרצו את הקיר. עכשיו, אנחנו עלינו לבית לונדון מאחורה. המדרגות לבית היו למעשה פה איפה שאתם רואים, בין המבנה השני למבנה הזה, אתם רואים שיש פרצה כזאת? אז שם היה מדרגות לצד הבית, אתם זוכרים, פעם היו בונים מדרגות מבחוץ. אז היה מדרגות לצד הבית שנכנסו לתוך הבית. וכל הקטע שעלינו במדרגות לתערוכה של בן אליעזר לא היה בכלל, זה תוספת מאוחרת. הבית ספר הזה אז נקרא בית ספר עממי, ואחר כך כשהתחילו להיות כמה בתי ספר עממיים, אז קראו לו בית ספר חביב על שם מרדכי לובמן חביב, שהיה מנהל בית ספר, ראש הוועד וכו' וכו'. בית ספר, בית ספר, בית ספר, רקחי בחשבון שקודם זה היה מבנה קטן ואחר כך העריכו אותו, ואתם רואים שוב את הברזלים האלה שתומכים, שתומכים במבנה הקרקע. אנחנו משתחצו את הכביש, כן. כי במילא כבר חושך. כאן עמד הבית של שמואל כהן. זוכרים שמואל כהן? שהביא, נכון, שהביא את הלחן לתקווה. כאן היה הבית שלו, בית כזה קטן. הבית נהרס, נבנה בניין, אבל במעקות הם עשו את התווים של שיר, של התקווה. וואו. אוקיי? אז כן, אז זה לא שאנחנו נבין מזה יותר מדי. אתם רואים? תסתכלו על המעקים, יש צורות של תווים. בסדר? אז מספרים לנו שזה ממש התווים של התקווה. יש פה תנועה וזה לא... היום, היום בית יד לבנים. בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, בית הפקידות השני והאחרון. זוכרים שהראיתי לכם את בית הפקידות? זה שנראה נורא והיום, שעוד לא עבר שום שימור. לעומתו, המבנה הזה כן עבר שימור, ולא רק שעבר שימור, אלא הוסיפו לו עוד מבנה אחד תואם, בסדר? אז כאן היה בית הפקידות השני, כשהגיע הרצל לארץ הוא ישן כאן, ומסתבר שהרצל אהב מרפסות בכל מקום, אז גם כאן צילמו אותו במרפסת, וכאן העמידו מין המחשה כזאת כאילו הרצל עומד במרפסת. אתם רואים המחשה כזה? כן, זה מתוך תמונה, זה מתוך תמונה עשו את ההמחשה הזאת. אז זהו, בית הפקידות השני ישנו פה, היה פה הפקיד האחרון לפני שנגמר משטר הפקידות מה שנקרא, ואחר כך היו פה כל מיני אנשים חשובים וכו' וכו'. הרצל, כמו שאמרתי, לנקן כשהוא ביקר ב-1898, והיום בית יד לבנים. עושים פה כל מיני אירועים וכו'. ומה זה הפעמון? הפעמון? שמו בכל מקום. בכל ראשון. גם ברחוב זדל. מה? הנה, אתם רואים מפה את המרפסת עם הרצל. בסדר? כן. אני רוצה
כן, אוהבים פעמונים בראשון. למי צלצלו הפעמונים? אנחנו ממש לקראת הסוף. אנחנו עומדים לפני בניין שנבנה בשנות ה-20 של המאה ה-20. היא סיפרה על משפחת בלקינד בין השאר, נכון? את הבניין הזה בונה איתן בלקינד, אחד הבנים. באמצע, אז אני אקריא לכם כי חבל סתם. אז בקיצור, אז הוא אומר, בינתיים השלמתי את בניין הקולנוע, הוא בנה בניין בית קולנוע שנקרא קולנוע נאמן על שם אח שלו שנתלה בדמשק, אוקיי? אז הוא אומר, בינתיים השלמתי את בניין הקולנוע וכמו כן בנייתו של בית חדש. הסתבכתי בחובות שהעיקו עליי מאוד והפריעו לי בעבודתי הסדורה ביקב. כתב בלקינד בשנים 1926 ו-1927. עכשיו, את זה מי מצא? יש כיום משרד אייל זיו אדריכלים. אייל זיו אדריכלים זה משרד מומחה בשימור, אוקיי? כל מה שהוא עושה בחיים זה לשמר. הוא שימר שם מבנים בכיכר השעון ביפו, הוא שימר ביפו העתיקה את המלון סטאי, הוא שימר כל מיני. כנראה, אני מבינה מתוך זה שאני מצאתי בכתובים, כנראה שהבניין הזה עומד לעבור שימור על ידיו, על ידי אייל זיו הזה. אז בתיק השימור הוא מצא את מה שכתוב כאן שאיתן בלקינד אמר, שבסופו של דבר הוא נכנס לקשיים, הוא היה חייב כסף למי שסיפק לו את חומרי הבניין, שזה היה אשר לוין. אשר לוין היה גם פרדסן עצמאי וגם היה לו חומרי בניין. אז בסופו של דבר הוא נאלץ למכור לו את המבנה הזה. בלקינד לא גר בבית הזה, רק משפחת אשר לוין גרה בבית הזה. גרו גם הבנים והנכדים, ויש איזה נכדה שאמרה, למה אתם קוראים לזה בית בלקינד? תקראו לזה בית לוין. אז לא יודעת, תקראו מה שאתם רוצים, בית בלקינד. זהו, אנחנו לפני התחנה האחרונה, עצירה האחרונה. כמו בוסטן כזה. פה היה קולנוע נאמן. באמת? כן. פה היה קולנוע נאמן, מחקו אותו לא לפני כל כך הרבה שנים. אז כאן היה קולנוע נאמן, שהם מספרים שהם היו באים לקולנוע, ואחר כך הולכים לשתות את הגזוז, שלא היה כל כך רחוק. אתם זוכרים? בקיוסק. הולכים מכאן, אז זה ממש לא היה כל כך רחוק. אז כאן היה קולנוע נאמן, אחר כך עשו תוספת לקולנוע נאמן, כמו סינמה סיטי, הוסיפו עוד קולנוע אחד, אוקיי? קולנוע ראשון לציון. אז היו באים בקולנוע נאמן, מספרים שהיו סרטים איכותיים, אבל אם לא היה כרטיס לקולנוע נאמן, אז בעת ברירה נכנסו לקולנוע ראשון, כאילו מה, יחזרו הביתה? אז זהו, כאן זה היה, מחקו אותו. מה? פתוח או סגור? רק פתוח או סגור? לא, סגור. ואומרים שזה היה בהתחלה של אורי נועה גם. כן, ואחר כך נהיה קולנוע. יש לנו פרדס. זהו, חברים, נעמתם לי מאוד. אנחנו חוצים עכשיו את הכביש. חוזרים ליקב, למכוניות. אני מקווה שנהניתם. אני נהניתי, לא אכפת לי. השתתפתם היום בעוד אירוע של המיזם הציוני החברתי, עמיתים לטיולים. אני זה ששולח לכם אימיילים. אם זה מגיע גם ב-8 בבוקר, זה נוצר ב-2 לפנות בוקר, רק נעשה מייל מתוזמן. השתתף איתנו פה בבוקר זיו ריינשטיין, מי שלח לי ידים שתהייתי בירה. הוא העורך של מדור וואלה. הוא ביקש לא לשלוח מיילים באמצע, אז הוא עושה לו פינג. אני מכבד בקשות של אנשים. כמו שניצה, עליתי פה בטו באב. העירייה פה כן משקיעה. עושה פה שבת חזנות עם הפקה אדירה. הם לוקחים את חל התרבות
הם את הבית כנסת שהיינו בו, הם הופכים לתפאורה, צילמו אותו, וזה התפאורה של הבמה. ואני התארחתי ברחוב הגדוד העברי, שהוא פה למעלה למעלה בסוף רחוב הכרמל, ופניתי לניצה לתחקר את הכל, כולל התחנה של ההפגזה של יוני 48, ראיתי את זה, קפצתי בפייסבוק. זאת אומרת, יש פה הרבה חשיבה, כולל ההצמדה של הבוקר. המתעד שלנו, פלג לוי, שמשקיע הרבה. תודה, פלג. תיכנסו לערוץ הסרטים של המתים מתולים, יש שם הרבה דברים שהוא כבר העלה הוא ועברה מש. אם אתם בנהיגות ארוכות או שאתם מכינות במטבח, תשימו את זה, לא צריך להסתכל, אפשר להקשיב. כי המתים מתולים באמת לקחו לעצמם לעשות היסטוריה בישראל. לבצע את ההיסטוריה ולשמר את הערכים. אתם. לא, זה אתם. תודה רבה. ואני גאה להיות חלק מההיסטוריה שאתה עושה, עמית. אז שוב תודה רבה לכולכם. והערה אחת קטנה. העברנו 4 שעות על תולדות ראשון, שזה באמת השנים הראשונות. ראשון גדולה, יש עוד הרבה מקומות מאוד מעניינים. יש את הסיפור על התימנים, על האורפלים. יש בבית הקברות של ראשון לציון, בית הקברות הישן של ראשון לציון. הולכים לשם, זה עולם ומלואו, רואים את כל המייסדים, כל מיני אנשים, נאמן בלקין וכו' וכו'. יש לנו את מוזיאון אגם, שזה מוזיאון של אומנות קינטית, נכון. לא חסר מה לעשות בראשון. יש פארקים. כן, ותטיילו ותהנו. תודה רבה. יש שם הרב שם את הפארקים, הפסלים של גדולי האומה. כן, כן. גדולי האומה, ויש שם גם די... יש גם של השואה והתאומה, נכון. יש שם גם פסל גדול של השואה וגבורה. עכשיו עשינו טיול באופניים. זה גם פשוט, לקחת אופניים ו... כן. ולהגיע להרבה הרבה יותר. כך עשינו פעם בליל ירח את חולון. זאת אומרת... כן, מגניב. אז תודה.